נתחיל. בוקר טוב. בוקר מצוין. היום יום שישי, 4 בנובמבר 2022. וואה, כבר. ואנחנו בביתו של צורי סגי ברחוב שזר 65 ברמת גן. כן. צורי, בטרם תפרוס בפנינו את סיפור חייך בפרוטרוט, אז ספר לנו על שורשיך, ככל שאתה מכיר מצד אני, הערבי. כן, כן, כן. אז ככה, בשנות ה-20 בריגה בלטביה התארגן גרעין של קיבוץ שהיה צריך לבוא לארץ ולהקים קיבוץ. אבא שלי שנולד בריגה, ששמו היה מרדכי שנקין, שם המקורי שלי זה צורי שנקין, אבל בצהל נסעתי לחוץ לארץ, אמרו לי תעברת, עברתתי. אני אסביר אחר כך גם למה, תגיד. ואיסר הראל היה בגרעין הזה ועוד אנשים. הם עלו לארץ. באיזה שנה? בסוף שנות ה-20. אני לא זוכר בדיוק את השנה. התיישבו על יד הכפר ג'יליל בהרצליה ג' שלא היה כביש החוף ולא היה שום דבר, היו 7 משפחות על הרכס הזה. כמובן, לא הרצליה פיתוח, לא כלום. ואבא שלי עבד בפרדסים בהרצליה, והיה נוסע, המשימה הלאומית שלו הייתה, הבריטים לא אישרו לרווקות לעלות לארץ. אז הוא היה נוסע לפולניה ומביא רווקות בנישואים פיקטיביים לגבעת השלושה. ובסוף התהליך הזה יצא לי להיוולד. אז באחד הנישואים שלא היה פיקטיבי בסוף. זה היה לא פיקטיבי. האחרון לא היה פיקטיבי. ספר לי רגע. רגע, רגע. והוא הביא לגבעת השלושה, ואני נולדתי באוהל ב-1934, בכ"ד באב, תף רץ צדי דלת, שחל בשבת. שנייה. מה אתה יודע על המשפחה שאביך השאיר יפה. ספר, מה אתה יודע? סבא שלי, עד כמה שאני יודע, היה חייל בצבא הצאר. או שהוא היה מהחטופים, או אני לא יודע פרטים, אבל הוא היה חייל בצבא הצאר, והוא אפילו נלחם נגד היפנים במזרח הרחוק. עם טרומפלדור. כן, כן. לקראת המהפכה, או בלי קשר לזה, או שהוא היה גם קודם, הוא היה קומוניסט. והוא השתתף במהפכה, ומי שהרג אותו זה קומוניסטים, קומוניסטים אחרים, כי הוא היה יהודי. זאת אומרת, הרגו אותו כי הוא היה יהודי. אתה מדבר על המהפכה של 1917, כן. 1917. וסבא שלך נרצח, נרצח על ידי קומוניסטים, לטבים או רוסים, אני לא יודע, אני חושב רוסים. הוא נרצח על ידי רוסים. איך הגיעו בדיוק ללטביה? מה היה שמו? תהרוג אותי. קשה לי לזכור, פעם זכרתי, אבל... בסדר. אז זה הסבא שלך, ואבא שלי... ואביך היו אחים ואחיות? היו לו. היה לו אח שקוראים לו ראובן, והוא עלה לארץ, והוא היה דוד יוצא מן הכלל, אבל קרה לו מקרה, גם כן מיוחד במינו, שבמלחמת השחרור הוא נעלם לנו בירושלים, ואחרי מלחמת השחרור לא מצאנו אותו.
וכעבור 20 שנה או פחות, התחלנו לקבל הזמנות לחתונות. מסתבר שהבת של הרב של דרום אפריקה, שהייתה קשורה עם העדה החרדית בירושלים, התלבשה עליו, חירדה אותו, הוא התחרד, ויש לי שבט שלם בעדה החרדית בירושלים, השם שלו גם שיינקין, כמו שלי. אז השיינקינים של ירושלים זה המשפוחה שלו. כן, כן, כן. ו... אז זה אח אחד של אביך. כן, היתר נדמה להיות 8 אחים, נעלמו בשואה. אני לא יכול לספר עליהם הרבה. אביך היה בקשר איתם? בהתחלה בכלל הם נעלמו לנו. רק כשהבנים שלהם התחתנו, הם נזכרו בנו והזמינו אותנו, והיינו יושבים בחתונות, חלק מושבניקים וחלק חרדים. עכשיו, עזרת נשים, כמובן בנפרד, וציפה ישבה בעזרת נשים. עכשיו, כיוון שציפה היא אחות, ו-25 שנה הייתה אחראית על מחלקת ילדים, אז אנשים שם שאלו אותה שאלות, אז היא הסבירה להם איך נזהרים ואיך זה, והם לא נתנו לה ללכת, וכל הגברים רצו כבר לפזר וזה, והם שאלו ולא עזר שום דבר, ומאז איזושהי תקופה הם לא הזמינו אותנו יותר. אז אתה מדבר על מה שסיפרת עכשיו, על המשפחה בירושלים. של דוד שלי, אח של אבא שלי, שקוראים לה ראובן. אבל אני שואל על המשפחה שנשארה שם. לא יודע עליהם. אני יודע ש... יום אחד רציתי לבקר בריגה, בכל זאת, המקור בריגה. אמר לי השר ארנס, שלא תיסע לשם. אסור להסתכל עליהם אפילו. שאלתי למה, הוא אומר, הגרמנים לא הרגו את היהודים, הם הרגו את כל היהודים. אז אין לך... אז אני לא ראיתי אותם, כי גם לא היה קשר. תראה, בשנות ה-40, כשהייתי ילד, היה מלחמת עולם, היה... אני מדבר, בשנות ה-30, אביך היה איתם בקשר מכתבים אולי, עד המלחמה? אתה לא יודע. אני לא... יכול להיות שכן, אבל לא דברים ש... אז היו כותבים מכתבים וסיפורים כאלה, ואני לא התעניינתי. אוקיי. אז נעבור לצד של אמך. חכה, רגע. עכשיו, סיפרתי לך שהוא היה... זה, במלחמת העולם, הוא התגייס לצבא הבריטי. אביך? כן. מלחמת העולם השנייה כבר. כן, כן. התגייס לצבא הבריטי. הוא שירת בטייסת של מטוס שנקרא הוריקן, מה שהיה לפני הספיטפייר. זה היה מטוסים עם טווח קצר כאלה. עכשיו היה, בכל טייסת הייתה פלוגה של ארץ ישראלים, שעסקו באבטחה ובפריסה ובכל הדברים שקשורים בזה. הוא התחיל את המלחמה בארץ, זאת אומרת, טייסת שהייתה פה, אחר כך דילגו למצרים, לוב, טוניסיה, סיציליה, הוא השתתף בזה של סיציליה, בפלישה לסיציליה, איטליה, ואת המלחמה הוא גמר באיטליה. עכשיו על ה... קרבות עצמם, אז זה חיל אוויר, זה... אין כמה כל... שנים לא ראית אותו, הוא ברגע שהוא התבייש, הוא הגיע לחופשת מולדת. זה... כל המיל... לא, הוא הגיע לחופש איזה פעמיים, שנים לא ראיתי אותו, כן? ו... כתבת לו? מה? כתבת לו? כן, כן, הדואר עבד. תראי? כן. תראי? אותות, אותות. אה, כן, זה שלו. כן. יפה. כן. יש את זה... טוב, נעשה את זה. לא חשוב.
אז אביך שירת בחיל האוויר הבריטי. כן. וחזר ב-45. כן. עכשיו, כשהוא השתחרר, לא, עברנו, כשהייתי בן שנה בגרעין של שפיים, לפני שעלה לקרקע במקומו הקבוע, כשהייתי בן שנה, זאת אומרת 1935, הוא עזב להרצליה, כי אמא שלי לא רצתה להיות בקיבוץ. לא נראה לה קיבוץ, הם עברו להרצליה ומשם הוא התגייס למלחמת העולם. מי החזיק את המשפחה? ממה חייתה המשפחה? אמא שלי עבדה בתור גננת, עוזרת לגננת, כל מיני דברים כאלה. גרתם בבית שלכם או בסחור? לא, גרנו בבית סחור. בית סחור. לא היה לנו בית. ובסוף מלחמת העולם אבא שלי רצה בית, אז קנינו משק בכפר, בעין ורד, בגוש תל מונד. מאיפה היה לו כסף? מה? מאיפה היה לו כסף לקנות? הם קיבלו די הרבה כסף דרך אגב, כשהשתחררו. השתחררו והלוואות, אני לא, אין לי את כל הפרטים, אבל אז, מתי אז זה גם לא היה מציאה גדולה דרך אגב. מתי קנו בעין ורד? עין ורד קמה בכלל הרבה שנים קודם. כן, אבל מתי אביך קנה את המשק? בסוף מלחמת העולם השנייה. זאת אומרת, שהוא השתחרר. השתחרר, קיבל בוכתה. כן, ולקח גם הלוואה. אז עד 45 אתה גדל בהרצליה. כן. אוקיי, עכשיו נעבור לצד של אמא שלך. כן. תכף נאחד אותם מעט חזרה. אז עכשיו ככה. הם התחתנו כשהוא נסע לפולניה להביא רווקות לגבעת השלושה. ומאמא שלי כנראה הוא כבר לא רצה להיפרד וגם לא, והם כבר נהיו זוג אמיתי. הוא לא הכיר אותו לפני זה, הוא לא הכיר אותו. לא, לא, לא. זה בתהליך הזה של ייבוא חלוצות לגבעת השלושה. ואת אימא שלי הוא הביא מפולניה, היא גדלה בעיר שקוראים לה קליש, והיו לה הרבה אחים ואחיות, ובזמן המלחמה, כמובן, היא עלתה לארץ עם אחות שלה. מה היה שמה מהבית? פרומה. פרומה? מה שם משפחה? ויינשטיין. פרומה ויינשטיין. אז זה עכשיו שמעמדים אותו למשפט, בהוליווד, שם הוא גם ויינשטיין. לא, ויינשטיין יש מלא. כן, יש הרבה. כל מי שהתעסק עם יין קראו לו ויינשטיין. עכשיו, בזמן המלחמה לא שמענו מהם כלום, מכל המשפחה שלה, והם נעלמו עם השואה, ובסוף המלחמה הגיע לארץ אח שלה שהיה בגטו ורשה, נלחם בגטו ורשה, והוא הגיע לארץ. והוא התחתן עוד באירופה, שהם היו שם באיזה, הוא התחתן והגיע עם אשתו, ויש להם שני ילדים, שהם עכשיו פה, אנשים עם משפחה שלמה. בני דודיך. מה? בני דודים, כן. אז הם התחתנו באחת, כביכול כנישואים פיקטיביים, אביך... אני לא יודע איך הם... לא, הם לא התחתנו בנישואים פיקטיביים, הם התחתנו על אמת. הם התחתנו על אמת ונשארו על אמת. אוקיי. אז... עכשיו... ממה חייתם? ממה חיה המשפחה? בוא נגיד עד שגוי, עד שאביך... אבא שלי עבד, הוא ניסה בהרצליה לגדל ירקות. הוא שכר שטחים, ניסה לגדל ירקות, ולכן הוא החליט שהוא צריך להיות במושב. שזה יותר...
היו לו גנים חקלאים, הוא ידע הרבה שפות דרך אגב, הוא אהב לשחק שח, אבל הוא החליט שמושב זה מתאים לו, וככה הגענו למושב. עכשיו בדיוק בתקופה הזו, שזה לפני מלחמת השחרור, אז מלחמת השחרור תפסה אותנו בעין ורד. עצור עכשיו. כן. מה זיכרון הילדות הראשון שלך? אני הייתי עכשיו, סיפורים שלמים. עכשיו, למדתי בית ספר עממי בהרצליה, והייתי בנוער העובד. עכשיו, בהרצליה, איפה שהיום כל השטח הזה ממערב, ממזרח להרצליה ג' זה היה ביצה. בסה קראו לזה, כי לא היה ניקוז, וכל חורף זה היה מתמלא מים, וברווזים היו מגיעים במיליונים, ואני במקום לשבת בכיתה, לקחתי פיילה של כביסה, והייתי שט עם, וחותר בביצה, וחוזר מלא בוץ, והיינו ילדים די פרחחים, מה שנקרא אז פרחחים, ובמקום ללמוד התעסקנו, גם למדנו, אבל היינו הרבה בבסה וכל מיני דברים כאלה. מה עשית בתנועת הנוער? היו לכם פעולות? היינו בנוער העובד, היינו בנוער עובד, זה הייתה תנועת נוער. כל התנועות נוער הן בעצם דומות. זה שתוקעים לזה אידיאולוגיות, מי מתעסק באידיאולוגיות? החברותה, זה העניין. וזו הייתה קבוצה יוצאת מן הכלל של הילדים. אחר כך, כשעברנו לעין ורד, זה גם היה נוער עובד, אבל זה חבורה אחרת וזה סיפור אחר. אבל לפי דעתי, תנועות הנוער בנו את הדור שלנו. ואחרי זה שהתגייסתי לצנחנים אצל מרסל, ושבן גוריון אמר שאחרי שהוא פירק את הפלמה, הוא אמר, הוא לא רוצה יותר, הוא לא רוצה צבא מסודר, צבאי וזה, אז אמרו, צבא זה לא תנועת נוער. ומה שלמדתי, שצבא זה סופר תנועת נוער. עכשיו, תגיד לי, מצבכם הכלכלי היה בסדר? לא כל כך, לא. היה, אבא שלי עבד קשה, אחר כך הוא גם, נוסף לזה, עבד בבית אריזה, בסגירת תיבות תפוזים. אני בתור ילד, במושב, עבדתי קשה. במה? גם בחקלאות. מה למשל, נותנים לילד בן שבע? פרדס, פרדס, גידלנו כל מיני דברים. חקלאות. היה מצב כלכלי. משק חי היה לכם גם? לא. חכה. הייתה לנו פרידה, אחר כך היה לנו סוס, והיה לנו גם חמור. היו לנו בעלי חיים, איך אומרים, לתובלה קלה. מה שהיה מקובל אז בשנות ה-40, לא שלאחרים היה יותר, אבל המצב הכלכלי היה קשה מאוד. כן, זה ממש קשה. כן. וגם אני יצאתי לעבוד בבית אריזה, כשהייתי נער. כשהייתי נער, בן 16, 17. יצאת לעבוד באריזה? בסגירת תיבות תפוזים בנגרות. כן. ונפלה עלינו מלחמת השחרור. רגע, נולדו לך אחים ואחיות? כן, בוודאי. כמה? תספר. היה לי אח... מי הבכור? שנולד עוד... אני הבכור. כן. היה לי אח שנולד בהרצליה. כשהיינו בהרצליה, קראו לו דוד. אחר כך הוא היה בגולני, הוא היה קצין בגולני. הוא היה... קראו לו דוד שיינקין.
מה קרה? הוא היה עוזר קצין אג"ם פיקוד מרכז, ואור יור היה אלוף פיקוד מרכז. עכשיו מסתבר שהדוד שלי, ראובן שיינקין, זה שהמיר את דתו ונהיה חרדי, היה לו גם בן שקראו לו דוד שיינקין. והוא כמובן לא התגייס, דוד שיינקין הזה לא התגייס, ומשטרה צבאית עצרה אותו. אז אמא שלו טלפנה לאשתו של אחי, וביקשה שהוא יסדר, שישחררו אותו. אז אחי בא לאור יור, לאלוף הפיקוד, הוא אומר, תשמע, יש כאן בעיה. יש פה דוד שיינקין שעצרתם. אז אור יור אומר, זה מצב מאוד מוזר כזה. אז אור יור אומר, מה, לצורי יש בן דוד כזה? מציאות, זה המציאות, אבל... רגע, נגיע פלג, בוא נעשה הפסקת קפה, הפסקת קפה עד שהרעש יגבר. כן, יש פה איזה רעש זמני. כן, זה המכונה שמנקה. פעם שאביך חזר מאיטליה, ואז השתחרר, ואתם במושב. חכה, היינו עוד קצת בהרצליה, כן. ועברנו למושב לעין ורד, ושם גם בחקלאות התעסקנו וגם עבדתי מחוץ לזה, ונפלנו על מלחמת השחרור. עכשיו, במלחמת השחרור, הצבא העיראקי, עוד לפני מלחמת השחרור, הייתה תקופה של פרעות. זה לא מופיע בשום מקום בהיסטוריה, וטוב שזה לא מופיע. מישהו החליט, הלכו לכבוש את כפר סבא ערבית, ומישהו החליט שבשביל לרתק את הזה, צריך לכבוש את טירה. לא לכבוש, להטריד. להטריד. להטריד, זה אני פחידה. אז אתה מכיר את הקרב הזה. אני מכיר, אבל תספר. אני לא הייתי שם. חכה. לא הייתי. לא היית שם. אני הייתי ילד בן 14. ויותר צעירים מאיתנו פינו. למשל ציפה, כיתה מתחתיי, פינו אותם לכפר ויטקין. ואנחנו היינו בתצפית על הבריכה, ראיתי איך כובשים, איך הצבא העיראקי כובש את גאולים. ראיתם? ואיך... גרשו אותם? ואחר כך הייתה התקפת נגד וגרשו אותם, על המגדל, ראיתי זה... אנחנו תיעדנו אותו, את זה שגרש אותם, כשהיה על המגדל וירה בהם. נפטר לא מזמן, תכף אני זכר. אבא של מיכל... אנחנו היינו בתצפית, בן ורד על המגדל. כן, אבל הוא היה בגאולים, בצד המערבי של גאולים, על המגדל. כן, כן. איך קראו לו? אז... הוא המחותן של הרצוג. אני לא מכיר את פרטי הקרב הזה, אני יודע מה ראיתי בתור תצפית. וזה היה התפקיד שלנו במלחמת השחרור. אלא מה? לא הסתפקנו בזה. בכפרס, על יד הבית שלנו היום בכפרס, הרי יש לי בית בכפרס של טיפה. אז הייתה עמדה, היו עמדות של אלכסנדרוני. ובכיתה... שאול אפק, פינצ'וק. אתה הכרת את שאול אפק, פינצ'וק? כן. הוא זה שסילק אותם, הוא היה בפריונה ובא לגאולים. היה בחור שקוראים לו יאיר בן ציוני. אחר כך הוא נהיה וטרינר ו... ילד יוצא מן הכלל. ו...
הוא התגנב לעמדה של אלכסנדרוני, ושכנע אותם שיתנו לנו לירות על העיראקים כל כדור תמורת גויאבה. אז הבאנו להם גויאבות, גנבנו גויאבות בחצרות, והם נתנו לנו לירות על העיראקים. הסיפור הזה לא נגמר. חטיבת אלכסנדרוני, אני לא יודע איך מגלגלים, אולי אתה יודע אולי יותר טוב ממני, איך מגלגלים את השמות. יש היום חטיבת אלכסנדרוני, שהיא חטיבה 3, שהיא חטיבה 820. נכון. וזה אלכס... לפני כמה שנים הייתה מגמה להחזיר עטרה ליושנה, ולזווג חטיבות חדשות הקיימות עם חטיבות השאר. החטיבת אלכסנדרוני, שהיא 820, נכון. שאני הייתי מח"ט שלה, היא הייתה בנויה מאנשי צפון, חצור וכל האזורים האלה וכל אנשי הגליל. והחטיבת אלכסנדרוני המקורית הייתה בכלל מהשרון. אבל לא, לא זו הנקודה. זה לא משנה, הרעיון היה ליצור מורשת קרב מתש"ח לימינו. כן, משהו מלאכותי כזה, אבל לא חשוב. הייתי מח"ט אלכסנדרוני, מח"ט 820, מפקד רמת הגולן. שהיא אלכסנדרוני. יום אחד, מח"ט אלכסנדרוני ההיסטורי. בנץ פרידן. בנץ פרידן, שהכרתי אותו אחר כך בשערם והיינו חברים טובים, עשה כנס, הוא הוציא איזה ספר על חטיבת אלכסנדרוני. והוא שואל למי יש מה להגיד. אמרתי לו, תגיד לי, איך זה יכול להיות שמלחמת השחרור, ילדים באו לעמדות שלכם, ותמורת גויאבות ירו על הערבים? הוא אומר לי, מי זה אמר לך את השטות הזו? אמרתי לו, אף אחד לא אמר לי, אני הייתי הילדים. אז זה מלחמת השחרור. אתה זוכר את הטראומה שהייתה אחרי הקרב הזה בטירה? אתה היית כנער? אם אני זוכר. תספר מה אתה כנער שלא היה שותף לעניין. תראה, מה אני, אתה זוכר? מה אני זוכר? הרי נהרגו שם מהפלאמים, עשו מכל ה... בדיוק ככה. הם אמרו להם לרתק, אבל הם ראו שאין שום התנגדות, אז הם חשבו אולי הם הלכו קדימה. נכנסו בין גדרות הסברס, ושם ערבו להם הערבים. נהרגו, נדמה לי, 29. עד היום יש נעדרים עדיין מהקרב הזה. נכון. אני אספר לך משהו על הנעדרים האלה. זה סיפור עם קצת השמצה, אבל לא נורא. היה בחור... מעין ורד, קראו לו שבתאי, לא ניכנס ליתר פרקים, וב-15 במאי הוציאו מהסליקים את הנשק, וירו במרגמות 52, אז אנחנו ילדים, אמנם בני 4, רצינו לראות, אז הוא גירש אותנו. כמובן שהוא לא הצליח, הוא בא מכאן, באנו מכאן, לימים, כעבור מספר שנים, אני הייתי בצנחנים, בקורס מ"פ, בבה"ד 3, בדורה. אני רואה הולכים שלשות, וביניהם אני רואה את השבתאי הזה. אז הוא שואל אותי, מה אתה עושה פה? לא, אז אני שואל אותו, מה אתה עושה? אז הוא עם הרבה אוויר בחזה, אומר, אני בקורס עמלים קרביים, ותקע לי איזה נאום מפולץ. והוא שאל אותי, ומה אתה עושה פה? אמרתי לו, אני בקורס מ"פ. הוא קיבל את השוק חיים, מה? זה בשבילך? זה ככה? זה ככה? אמרתי לו, זה לא בשבילי, אבל הם לא יודעים. אז חכה, רגע. הוא היה ממשתתפי הקרב בטירה.
עכשיו, לימים, אחרי שכבר השתחררתי מהצבא וכולי וכולי, והיו הרבה עבדות, זה אסון, פנה אליי מוישה סלע, שאולי בטח מוכר לך, מוישה וחצי המקורי מהפלמ"ח, ואמר לי, תשמע, מנהלת בית ספר שקוראים לה רותי גרסטן, ביקשה ממני, אם אפשר לסדר שהשמות של הנעדרים מטירה יופיעו בירושלים על קבר החייל שמקום קבורתו לא נודע. אמרתי לו, מוישה, אין בעיה. הרמתי טלפון למי שהרמתי. היה מתן וילנאי וזה, סגן שר הביטחון, לא חשוב, בדקה. לא, אמרתי לו, לפני שאני פונה, אני רוצה שההורים יכתבו מכתב עם השמות, תן לי את המכתב, וזה. עשה את זה תוך יום, סידרתי תוך יום, וזה אושר תוך יום. ובאמת, הנעדרים מהקרב על טירה, מכל זה. כתב לי, ואז הסתבר לי, שאותו שבתאי שהיה קנקר, שניסה להיות מין עובד ציבור כזה, מין, אתה מכיר את הקנקרים האלה, שנים הוא התכתב בנושא הזה. עם מי הוא התכתב, אני לא יודע. ואז קיבלתי מכתב משבתאי, שהוא רוצה שאני אכניס במסמכים שגם יש לו חלק בעניין הזה. אמרתי לו, אין מסמכים, זה סידרתי בטלפון, בטלפון אחד. לא חשוב, הוא כבר לא איתנו, זה השמצה מכוערת, אבל זה האמת. אז זה חלקי בקרב על טירה. אתה לא היית שותף לחיפושים אחרי הייתי ילד, הייתי בצבא, בצנחנים, הייתי אולי היו לך קשרים בטירה עם אנשים שם? לא, הייתי ילד. בסדר. מה פתאום? שום דבר. איזה עוד זיכרונות יש לך מתקופת 48? איזה עוד זיכרונות יש לך? יש לי זיכרונות. הקרב על כפר יבץ. שם היה מקרה הפוך, היה, הבריטים עוד היו בארץ. התאספו מכל קצווי האזור ערבים. כפר יבץ זה הייתה נקודה במושגים ההם קדמי, במושגים של היום זה קדמי, והייתה התקפה כללית על כפר יבץ, והפלמים, כולל הפלם של עין ורד, תגברו את כפר יבץ, והערבים תקפו, ו עדפו אותם עם עשרות הרוגים לערבים. למי שהיה שם יצחק מודעי, נדמה לי, היה ב יכול להיות. אני ילד בן 14, לא. אני זוכר את כל התנועות של הזה, אבל לא היה לי שום חלק בזה. לא הלכת לשם לראות אחרי הקרב. לא. והיו הרבה הרוגים, ואז באו הבריטים. ויש סיפור שאני לא עד בו, אבל סיפרו לי אותו אז בתקופה, שהקצין הבריטי בא עם מסעית, תחקר את הסיפור הזה, והוא שאל, מה? עכשיו, כשהקצין הבריטי בא, יחביאו את הנשק. אז הקצין הבריטי, והראו לו משהו, אמר, מה עם זה? פתח את המסעית ונתן להם נשק בריטי. זה הסיפור שאני זוכר, באיזה מידה הוא מדויק, אני לא יודע, אבל זאת אומרת, ההתקפה על כפר יבץ היא מדויקת, אבל הסיפור עם הקצין הבריטי, זה, אם זה קוריוז או סיפור, אני לא אחראי. ככה הסיפור. בסדר. אתה למדת בבית ספר תיכון? אני למדתי, אז למדו עד כיתה י'. למדת עד כיתה י'. כן. ועד הגיוס לצבא, כן. מה עשית?
אם למדת כיתה י' גמרת ללמוד בגיל 16, לפי החלטה. כן, עבדתי. בחקלאות. בחקלאות ובבית אריזה. כן. סגירת תיבות תפוזים. ואת הכסף נתת להורים. להורים. למשפחה, בלי שום... קיבלת קצת דמי כיס. מה באזור הזה אתה צריך? כן, כן. סרט בכפר יונה, ארטיק, אני יודע. כן. אפילו את המשכורות הראשונות מצווה קבע עוד נתתי הביתה. עכשיו, המשכת להיות בתנועת הנוער, יצאתם למסעות קצת, יצאתם למחנות עבודה? היינו בגדנה, הגדנה היה מאוד פעיל, ואפילו בשנת 50 הייתי בקורס מנקפים של הגדנה בראש הנקרה. ושם פגשתי הרבה חבר'ה שאחר כך פגשתי בצנחנים, את יאיר טלצור, מאיר יעקובי, הרבה מאוד אנשים יוצאים מן הכלל. ומה שאני מוכרח לציין, שבקורס הזה לימדו אותנו על מנהיגות ועל זה ברמה יותר גבוהה ממה שפגשתי אחר כך בצה"ל. לא להאמין. מי היו המדריכים שאתה זוכר אולי? היו מהצבא. אני אפילו לא זוכר שמות. אבל אתה אומר... היה... תכף אני אזכר. היו שם, אני זוכר שזה היה קורס, ועשינו מסעות וכל מה שצריך. ואחר כך בצבא נתקלתי בקו עקום, מה שנקרא, שתכף אני אסביר אותו. וזהו, זה... התגייסתי במאי 52. כן, זה אומר לי שבקורס הממנים של ההגנה בג'וארה, גם כן היו מתייחסים לחניכים, נותנים להם ברמה מאוד גבוהה יחסית. זה הייתה, איך אומרים, ג'וארה, אני מכיר בסיפורים, אבל חשתי על בשרי, זה... היו מדריכים יוצאים, המנהיגות האמיתית, תמיד, לא להאמין. כמה זמן נמשך הקורס המנקפים הזה בראש הנקרא? נדמה לי חודש וחצי, חודשיים, משהו. קיץ, לקח לכם קיץ. כן, כן, הקיץ. חופש גדול. אוקיי. ואז... רציתי... תנועת הנוער עכשיו, אני שואל. כן. יצאתם למסעות... לא, בעצם. עם הגדנה יצאנו. עם הגדנה. כן. ספר לי ככה על אירועים מיוחדים, אם יש לך חוויות מיוחדות מהמסעות האלה. רגיל. לא היה משנה. אני אגיד לך כן. היות ועבדתי בשדה, אני חשבתי, לא ידעתי על צה"ל יותר מדי, ידעתי מה שפורסם ומה שנתקלתי, אבל אמרו שבצבא... יש משמעת מים, סיפור משמעת מים וכל זה. ואני היות ועבדתי בשדה, והכרתי את עצמי, אז אמרתי, אנשים יכולים לחיות עם משמעת מים, אבל אני לא יכול. לא יכול. מה יהיה? אני רוצה ללכת לצנחנים. עכשיו, מה קרה? כולם הלכו לנחל, הרי זה הברוך של צה"ל. אנשי ההתיישבות העובדת הלכו לנחל, אנשי תנועות הנוער מהיר הלכו לנחל, בנחל התעללו בהם, במקום ללמוד אותם להילחם, וכל היתר הלכו לצנחנים, לגבעתי ולגולני. ולכן פעולות נכשלו, עד שארית שרון תיקן את זה. אבל הייתה לי בעיה קשה מאוד איך אני אסתדר בצבא. כי כולם יכולים משמעת מים, אבל אני לא יכול. טוב, היינו צריכים... אני אכנס לגיוס לצבא. אוקיי. Okay. היינו... אתה מתגייס ב-52. 52. אני החלטתי נחל, חקלאות, התיישבות, יש לי בבית. מה, אני צריך... פעמיים, גם בצבא,
מאוד הדליק אותי הסיפור של הצנחנים, מהסיפורים, החל מחנה סנש, כל המעשיות. אמרתי, אני רוצה להתגייס לצנחנים. חשבתי, מי יודע מה זה? והתגייסתי לצנחנים, ואז בן גוריון אמר שנמאס לו כבר מצבא שהוא תנועות נוער, וצריך כמו הצבא הבריטי. ואז הבולשיט שעשו לנו, קודם כל האנשים, היו שם סוגי אנשים, אני לא רוצה להתעסק פה בציונים ובגזענות ובזה, היו שם אנשים לא כל כך נעימים, ואמרו, צבא זה לא תנועת נוער, וקראו לנו את התחת בצורה קיצונית, בואו נקרא את זה ככה, מצד אחד, ומצד שני הייתה משמעת מים איומה. בסדרות, לא כשהיינו בבסיס. תגיד לי, לצנחנים זו הייתה יחידה התנתבותית, זאת אומרת, היית צריך, רצית להיות בצנחנים, זה לא ששלחו כאלה שלא רצו להגיע לצנחנים, שלחו לצנחנים. לא, התנדבו. כולם היו מתנדבים. מי שלא התנדב הלך לגולני או גבעתי או שריון. כן, נכון. השריון אז היה בחיתוליו, כי השריון התפתח אחרי עסקאות הנשק עם הרוסים שהם מילאו את המזרח התיכון בטנקים, אז גם אנחנו. זה תהליך צהליג שאתה מכיר אותו בטח מצוין. אבל התגייסתי לצנחנים, היה לי מ"פ שהוא היה איש מיוחד במינו, קראו לו טוביאס מרסל. הוא גר פה, הנה, בבית הפינתי פה, כי זה שיכון הצנחנים. והוא ידע איך לאמן טירון בצורה הכי מושלמת שיש. החל מכל הדברים שטירון צריך לדעת. מה הרקע שלו? והיינו בסין. היה לו רקע כבר קודם. הוא היה בצבא אוסטרי קצין, הוא היה בליגיון הזרים, היה... הוא דווקא היה בסדר, אבל יצאנו לסדרה בתל מרשע. והיינו, אני חושב, 150-160 איש בפלוגה. בטירונות. והייתה משמעת מים. אבל ידעתי שאני לא יכול לעמוד בזה, ידעתי מראש, אז אני צריך למצוא פתרון. אז מצאתי בור מים יוצא מן הכלל, ועם זביל של פצצות 52 הייתי שואב, שותה כמו גמל. ומסביבי, מ-150 נשארו 60. לא עמדו בעסק. ואני הייתי מקלען, אז בצנחנים, בגדוד 890, היה נשק בריטי. אני הייתי מקלען עם ברן, הייתי סוחב את המקלע, סוחב את החבר'ה, ושר בקולי קולות שירים של הנוער עובד. ומרסל ראה את זה ומאוד התרשם. כולם נושרים, ואז הוא קרא לי ואמר לי, תשמע, מהיום והלאה אתה במשפחת המפקדים. נתן לי תרש ואמר לי, אתה סמך ממקף. ונהייתי ממקף של בחור שקוראים לו דולה, שאחר כך היה מדריך צניחה, אני חושב שהוא השתחרר סגן אלוף, הוא גם כן גר פה, שכן שלי, שיכון הצנחנים. וגרתי איתו באול סיירים, ממקף וזה, איך השם הפרטי שלו? דולש, דולש. הוא היה כל כך דולש, אני לא זוכר. דולש. דולש, הוא ממוצא טורקי, איש נהדר. ואני אומר לו, תקשיב, אני רואה שהוא עם שפתיים יבשות וגוסס, ועוד מעט, אם נפלו 50-60, אז גם ממקפים יכולים ליפול. אמרתי, דולש, אתה רואה שפה כולם מטומטמים? אני תכף הבנתי מה התהליך.
אמרתי לו, תקשיב, בוא אני אראה לך בור מים, תשתה מים, תישאר בחיים. איך אתה מדבר? אסור לדבר ככה. ותקע לי הרצאה, ראיתי שהוא לא יותר מדי פתוח. אז עזבתי אותו, והייתי סגן שלו, והחבר'ה נשרו, ואני בהמשך קודמתי גם להיות ממקף, והייתי רב תוראי. כבר בטירונות? לא. זה כבר אחר? בהמשך, לא, בהמשך. רגע, בלי שעברת קורס ממקפים? לא היה קורס ממקפים בצנחנים. מזלי שעברתי קורס ממקפים בגדנה. יש לי שאלה. כן. היית הולך לשם בלילה וממלא מימייה ושוטה כאהבת נפשך? איך, איך זה, איך היית מגיע ושוטה? לבור מים? כן. תראה, רק בסדרות הייתה משמעת מים, בבסיס לא הייתה. ובסדרה היה לי בור מים. היית הולך בלילה, ביום, מה? בדרך כלל בלילה. אז מה, מילאת מימיות? לא. זה גם כן סיפור. הסיפור נפלא. בקיצור, הדולש הזה נשאר בחיים, והוא אחר כך היה מודריך צניחה וזה. מה שקרה לי, יש בקבוקים מגומי ששמים על הבטן, בקבוקי מים חיים. מים חמים, כן. אז היה לי בקבוק כזה, שהוא היה בתרמיל, הרי זה היה חגור עם תרמיל וזה, אז היה לי בקבוק כזה עם מים, ויום אחד מרסל בדק במסדר, הייתי שותה את זה עם בידוד של חוט חשמל כזה, הייתי יונק, פתח, ראה את הבקבוק, סגר ולא אמר כלום. לא אמר כלום. אבל לימים השתחררתי מהצבא, ואני יושב פה בבית מרקחת, ועל ידי יושב ידידי דולש. ואני שואל, דולש, מה יש לך? הוא אומר לי, הכליות, הכליות. אמרתי לו, חתיכת אידיוט. אם היית שומע בקולי ושותה מים, אז לא היה לך בעיה כזו בכליות. זאת אומרת, בטמטום הזה שהפלמחניקים הביאו לצהל עם המשמעת מים, עם הבלוף הזה של... זה בגלל ווינגייט. מי? ווינגייט. כן, אבל... אמרו בצבא הבריטי, ראיתי סרטים של הצבא, של מלחמת העולם. בשעה תה הם היו עוצרים לשתות תה, בשעה חמש היו עוצרים לשתות תה. והם לא נראו לי מיום, אנשים צמאים אתה רואה עליהם. הם לא נראו לי צמאים. עכשיו תגיד לי, כשאתם בסדרה ואתה אומר שיש משמעת מים, יש לכם עוקב, מה? כן, עוקב, כן, מתבטא. עוקב בדיוק. אז איזה מתבטא המשמעת? לכל אחד יש מימייה ליום? כן. ככה היה. מימייה ליום? חוץ מאלה שגנבו ונשארו שלמים. חוץ מאלה שגנבו, זה לא רק שתייה, יש עוד דברים. מה? שינה. כשאני הייתי בבה"ד 1, לא נתנו לישון. לא נתנו לישון. ואז... היו תאונות, חבר אחד, שלא אגיד את שמו, במערב ירה כדור, הרג חבר. אין סוף של תאונות היו בגלל טמטום. לא נתנו לישון. אני, שני דברים שהכנסתי ברגע שהיה לי מה להגיד, לישון ולשתות. ומה קרה? בכל פעולות התגמול היה לי רק הרוג אחד, וקיבלנו את כל היעדים המבוצרים. חניונה, סבחה, קונטילה, כנרת. עוד נגיע לזה. אז ההמצאות האלה שהביאו, אמרו שזה עוד מהפלמח, שזה משמעת מים, כל מיני בלופים שהתגלגלו, תפסו בצבא. אחר כך, היום... יש פקודות נורמליות. כשאני נותן, למשל,
הרצאה על פעולת כנרת, על ה... אנחנו כבשנו את השפך, ויש פלוגה, ואני שואל את המפקד, כמה שעות שינה אתה נותן להם? הוא אומר, לפי הפקודות 5, וזה אמרתי, לא מספיק, לפחות 7. כי נתתי עוד הרצאה, יותר מאוחר, כבר היה 7. והצבא היום נורמלי. זה שאומרים שפעם, פעם, תלוי מי פעם. פעם היו כאלה והיו כאלה. היו בנחל בכלל התעללו בהם עם החגור פילים והמצאות וכו' וכו' וכו'. חכה. אבל אני רוצה להשלים את הסיפור עם דולש. והוא לא היה יחידי, הרי הייתה נשירה. תאר לך כמה, אם היו עושים בדיקה בריאותית לכולם, כמה טמטום של אנשים שחשבו שאם מלחיצים, זה תפיסה מזרח אירופית הרי, ואנשי פנפילוב, אתה יודע, וזה, שאם מלחיצים את הבן אדם ומלמדים אותו לסבול, אין ללמוד לסבול, יש פיזיקה ואנטומיה, והבן אדם שאתה עושה, למשל, מאמן כדורגל, ברגע שהוא נותן להם את מה שצריך, הוא מוציא מהם יותר. ואותו דבר צריך להיות צבא. אותו דבר צריך להיות צבא. לא רק זה, בצבא, מי... תראה, שמעתי את כל התיאוריות של הצבא. הייתי בפום, הייתי בפום באמריקה, הייתי במכללה לביטחון לאומי, הדרכתי שנתיים בפום. כל האסטרטגיות הן יפות והן נכונות ויפה וטוב. אבל מה? דבר אחד, ראיתי שמי שיודע הכי טוב מכולם זה מי שמביים את סרטי הקאובויים. מי שמגלה ראשון, שולף ראשון, פוגע ראשון, מנצח. הן בתחום הטקטי והן בתחום האסטרטגי. אם מתרגמים את זה נכון, אם מבינים את זה נכון. וכשאני רואה היום חיילים עם תרמילי גב, אני הייתי רממם בפעולות התגמול, ורצתי ראשון בתעלה, והבעיה הייתה לראות ראשון, ללחוץ ראשון. וכשאני רואה את החיילים היום עם התרמילי גב, ושואל את עצמי כמה שניות הוא מאבד בשביל להיות ראשון, בטוח שהוא מאבד משהו. אז תעזבו את התרמילים האלה, מה אתם לוקחים אספקה לשבוע? כמה חיילים אתה הורג? כמה חיילים אתה הורג? 5? בשביל זה אתה צריך אלפי כדורים? אז טוב, זה נושא כללי. עכשיו, זה בצנחנים, אלא נעבור, נחזור לצנחנים. סיפרתי לך איך קודמתי בצנחנים של הררי, אבל היו עוד דברים. קצינים, הקצינים שם, חלק היו בסדר, אבל חלק גדול גם לא יודע, בקושי ידעו לקרוא מפה. מרסל לא ידע לקרוא מפה. לא חשוב, גם הוא למוסטפה ברזני לא ידע לקרוא מפה. הוא ידע לקרוא, אבל הוא קלט אותי, וכשהיינו עושים תרגיל, הוא היה לוקח אותי בג'יפ ביום, מראה לי את הנתיב, ואני בלילה הייתי צריך להוביל. אז... זה בטירונות. לא, זה כבר בהמשך. אני רוצה לחזור רגע לטירונות, ששם כבר הוא שם לב אליך, כן? הוא שם כן. לב אליך. אז אתה עובר מהאויל של... הפלוגה... הפלוגה... יותר מאוחר היה הבדל. אז לא היה הבדל בין טירונות והמשך. זה היה ברצף אחד. אחד. שלבים של... כן. זה היה טירונות, אימון כיתה, אימון מחלקה. ואימון מחלקה לפי המתכונת הבריטית עם... לא אכנס לפרטים, אבל כמו תרגילי סדר. אז... עבר לך בקלות הטירונות, הלך לך בקלות? היה לי בקלות
היה לי כושר מהסרטים. היה לי כושר בלתי רגיל, גם בגלל שעבדתי בשדה וגם... היה לי כושר, מה לעשות? הייתי גם ספורטאי מצוין. ושמו עליך להיות ברניסט? אתה הרי כן. לא... לא, התאמן. מה זה ברניסט? מה ברן? 12 קילו? כבד, כבד הרבה יותר. כן, וגם כן, התחמושת כן. רבה יותר. כן, כן. תשמע. ו... זה לא היה ברניסט במלחמות, זה היה ברניסט באימונים, זה יותר קשה. כי במלחמות אתה ברתק, ו... אבל ככה נהייתי ממקף, וממקפים ישנו עם החיילים. אני אספר לך סיפור. עכשיו, מי ששלט, זה לא היו הקצינים. הסמלים ורבי הסמלים, בעיקר רבי הסמלים. והם תפסו שלטון כזה שלפעמים הם הגזימו בדרישות הזה. והיה, אני אתן לך דוגמה. יום אחד, אני הייתי ממקף, ממקפים גרו עם החיילים בצריפים הארוכים, ועל ידי ישן טירון מרוקאי, שמדי פעם הוא היה שותה ומתבלבל ומשתכר. לפנות ערב היה בא רב סמל, אני אפילו זוכר את שמו, רב סמל סבח, והיה עושה בדיקה, בודק פה, מעני שם וזה, מטיל אימה, בקיצור. הקלת אימה, זו הייתה הדרך שלהם. ואני אומר לטירון שיושב, שיושן על ידי, תראה, אתה עכשיו לא בקו הבריאות, אתה חולה, אתה שוכב במיטה ומתכסה, בא רב סמל סבח, אתה לא מדבר, אני מדבר. מי יושן, מי מצד שני שלו, עוד חייל, שהוא אחר כך התפרסם מאוד, קוראים לו שמואל אומני. שמעת על שמואל אומני? טוב, הרב סמל סבח, בודק פה, מעני שם, מגיע לטירון, שקוראים לו עמי צור. זוכר את שמו. הוא אומר לו, מה יש לך? הוא עושה, מה יש לך? אמרתי לו, הרב סמל, הוא חולה, מחר בבוקר הוא יהיה בריא, עזוב אותו. הוא אומר, לא שאלו אותך. הוא אומר לי, טוב, זה מעליב, ככה להעליב ממקף לפני החיילים, זה מאוד מעליב. בקיצור, הופך אותו עם המיטה, אמרתי לו, רב סמל סבח, אסור לך. דורך עליו, אני אומר לו, רב סמל סבח, עד כאן. שתוק, לא שאלו אותך. אני עושה לשמואל אומני עם הראש ככה, והוא עושה לי חזרה ככה, אנחנו תופסים את הרב סמל סבח, התריס היה בדיוק מולנו, היה, התריס היה סגור, אני אומר, כל המחלקה לתת קצב, 1, 2, 3, וירינו אותו עם הראש לתוך התריס, שמענו חוותה, שמענו חוותה, היה מין מדרכה כזו, מאספלט סביב הצריף, הייתי בטוח שהוא מת. אמרתי, אבל אני צריך לראות גבר, אמרתי, רבותיי, כיבוי אורות, כולם לישון. כיבוי אורות. כעבור שעתיים, מופיע רב סמל מפקדה, עם סמל השינגימלים. עכשיו, רב סמל המפקדה הזה, קוראים לו דני זיידל. שמעת עליו? דני זיידל הצדיק. דני זיידל הצדיק. ודני זיידל הצדיק, אומר, אתם לבית סוהר. צורי ושמואל אומני לבית סוהר. והשינגים על הבריון, אבל אני לא פחדתי בריונים, הייתי חזק מאוד. אמרתי, אני לא נכנס בלי פקודה של קצין. תביא פקודה. אז לעיר קצין, זה היה, אני יודע.
היה לנו דווקא קצין טוב, קראו לו שבתאי מיילס. הוא אחר כך הסתבך עם סיפור כפר קסם, יותר מאוחר, כפר קסם. שבתאי מה? מיילס. שבתאי מיילס. מיילס. מיילס? לא. למד סמך. למד סמך. אז אנחנו הולכים להעיר אותו. אז להעיר קצין זה היה כמו להעיר את מלכת האנגליה, אני יודע. אנחנו באים לשם, ואני מנסה להסביר לו, הוא נרדם באמצע. פעם שלישית, שנייה, נרדם באמצע. פעם שלישית כבר מתוך שינה הוא אומר, אם הייתם בסדר לא יקרה לכם כלום, אם לא תחטפו זין. אז אמרתי, היינו בסדר. דני זייד אומר, הייתם לא בסדר. הלכנו לישון, אבל הוא כבר לא העיז להתעסק איתנו, כבר היה תקדים עם הרב סמל סבח. בבוקר, שמואל אומני וצורי למשפט, אצל מי? מרסל. מרסל זה אבא של החיילים. ואז, לא האמנתי, מי מכניס אותנו למשפט? רב סמל סבח. אמרתי לו, חשבתי שאתה מת. עם יד חבושה ככה, עם ראש רק עין אחת, הולך עקום ככה, שמאל ימין, שמאל ימין, מכניס אותנו, כמו שהכניסו למשפטים בצבא. ומרסל שואל, טוב, עברית משלו, מה קרה? אז אני מתחיל להסביר שעמי צור היה חולה ובא רב סמל סבח והזהרתי אותו שלוש פעמים והוא לא שמע בקולי, עד נתתי פקודה לשמואל אומני והוצאנו אותו החוצה מהחלום. אז הרב סמל סבח מאחור, לא נכון, לא נתת לו פקודה. אמרתי לו, עשיתי לו סימן עם הראש, מפקד טוב, לא צריך לדבר. מרסל מסתכל ומוציא פסק דין מהסרטים. הוא אומר, טוב. הוא לא יגיד טוב, הוא אומר, טוב. רב סמל סבח, חתיכת סיין. הוא לא יודע להגיד זין, הוא אומר, סיין, חתיכת סיין. מי נותן מכות? צריך לדעת מקבל מכות חופשיים. היו לי כמה תפקידים חשובים אז בתקופה, בעיקר להוביל בהתמצאות. אני הייתי סמל מחלקה אחר כך של קצין שקראו לו שמחה לוי. הוא היה מדריך צניחה. הוא נתן לי כמעט יד חופשית. לקרוא מפה, אני תמיד הייתי מוביל. והיינו ביחסים טובים גם. איפה היה הבסיס של הצנחנים? בתל נוף. תל נוף. הכל תל נוף. ואותו שמחה לוי, לימים היה מפקד מסדר כבוד, באסון מעגן, ומטוס הרג אותו, הוריד לו את הראש, עם אורי גלין. אורי גלין. מטוס הוריד לו את הראש, הוא היה בחור טוב, אבל מה לעשות? נכון. הכרתי אותו גם יותר מאוחר, דרך מוטי, תיאורי, סיפור אחר. לא יודעים שהוא ערף אותו, ערף לו את הראש. כן. טוב, התחילו פעולות התגמול. מה הפעולה הראשונה שלך? תראה. בוא נאמר ככה, טבילת האש. אך... לא, אני לא קורא לזה פעולה. יפה. האש, פעם ראשונה. היינו בקו ברצועה, שזה היה תלם, לאורך הרצועה מוצבים מצריים, והיו סיפורי ביטחון שוטף. היו סיפורי ביטחון שוטף, והיו לי התקלויות באש הרבה מאוד, עם המצרים. אתה כבר סמל? לא. רבת? רבת.
רבת. לא נתנו לי, כי אם היו נותנים לי סמל, הייתי יכול להיכנס עם ההונגרים לבר קצינים. עם כל החבורה אתה, של הררי. אז אתה רבת שנמקף על הקו. על הקו. כן. עכשיו, היו הרבה תחיות. קודם כל, היו הרבה עליות על מוקשים. יותר מאוחר, היה לנו אחד, שהיה אצל הררי גם כן, גם לו לא נתנו להיות קצין, אבל אחר כך הוא נהיה קצין מצוין, קראו לו מרקוש, הונגרי גם כן, והוא עולה על מוקש. מי שהחליף אותו זה רפול, שהגיע אחר כך שאריק הביא אותו. היו פעולות תגמול שנכשלו. אז היו, קודם כל היו מסתננים והיו פדאינים. אני לא אחזור על זה, כי אני מדבר רק על הצד שלי. אז עסקנו הרבה בביטחון שוטף. תגיד לי, באותו זמן... תכף אני... יש לי סיפורים יותר מדי, אני אספר רק חלק. כיוון שנכשלו, הייתה פעולה על עידנה, אני זוכר. פעולות נכשלו. פלמה זה היה של גבעתי, אני חושב. פעולות נכשלו והקימו את 101. עכשיו, כשהקימו את 101, אנחנו, הפלוגה שלנו, צירפו אותנו ל-101 לצורך שהייתה עולה שיירה להר הצופים, אז אנחנו היינו בכוננות שאם יתקפו אותה, לחלץ אותה. אם תשאל אם היינו מצליחים לחלץ אותה, אני לא בטוח, כי לא ידענו איך. הכל היה לא מקצועי, נקרא לזה ככה. וירמי ברדנוב, שהיה אצלי במחלקה, זאת אומרת, אני הייתי סמל מחלקה, והוא היה אצלי. באנו לאריק שרון, שהקים את 101, שישב בסטף, ואמרנו, אנחנו רוצים להצטרף ל-101. ואז אמר לנו אריק שרון, תראו, 101 לא תישאר קיימת. אנחנו עוברים לצנחנים, ואני מעדיף אתכם בצנחנים, מאשר ב-101, וזהו. סורי. כן. באותם ימים, כן. היחס לצנחנים, התייחסו להם, קראו לזה גדוד המסדרים, גדוד המצעדים, כל מיני דברים כאלה. נכון. בזלזול. בכל מצעד יום עצמאות לקחו מקום ראשון. כן. אז בוא נגיד ככה, אתם באמת הייתם, חוץ מקומטות אדומות וכנפי צניחה, הייתם במשהו יותר טובים מגבעתי נניח באותו זמן? כן. במה? מתנדבים. התנדבת, בסדר. השאלה היא אימונים, מוטיבציה, פיקוד, כל הדברים האלה. הייתם גדוד יותר טוב באמת? תראה, הם נכשלו בפעולות התגמול והצנחנים נכשלו. מי נכשל יותר, אז... אין טעם כעת. אז, ברור, אבל בוא נגיד, לא הייתם גדוד עילית, נקרא לזה. לא הייתם... נחשבנו, לא בצדק. ולכן נתנו לאריק את הצנחנים. זה רציתי שתגיד. נחשבו, אבל מסתבר שהלכו הרבה, ניסו להפוך אותנו לצבא בריטי. עם הבולשיט, אבל הבריטים... לא שהם היו מי יודע איזה זה, אבל הם לא לימדו את היהודים להילחם. לא שהם ידעו מי יודע, הם בכל זאת. תשמע. כבודם במקומה מונח. נכון. עכשיו, הררי, שאימן את הצנחנים, ניסה להפוך אותנו לצבא בריטי, כי הוא הצטיין, הוא היה ממקף בבריגדה, הוא הצטיין שם. אבל הוא היה ממקף, הוא לא היה זה. ו... כשאריק הגיע, אז הוא גרם לכמה תהליכים. רגע, איך היה התהליך שהררי עוזב ואריק נכנס? איך זה היה ככה? קודם כל... זה היה אחרי קיבי. זה היה הרבה יותר דרמטי מאשר הבחירות של היום. זה היה, קודם כל היו קצינים
גם טובים, שהיו נאמנים להררי, והם עזבו יחד איתו. מי למשל? אריק רגב, דוד נחמוני. עזבו? עזבו, והם היו קצין, דווקא הם היו טובים. אחר כך אריק חזר וזה בהמשך, אבל לא משנה. ואז אריק קיבל את הגדוד. אנחנו מדברים על אחרי פעולת קיביה. אתה השתתפת בקיביה? לא. לא היית. בפעולת קיביה עוד לא היה ייחוד. 101 פעל, וצורפה אליהם פלוגת צנחנים של דודי. שאתה לא היית שם. לא הייתי, אני הייתי בפלוגה אחרת. מי היה המ"פ שלך בזמן הזה? המ"פ שלי היה, תכף אני אגיד לך את שמו, אחר כך הוא חזר להיות משקיף בפעולת עזה ונהרג שם. אוקיי. תכף אני אזכר. אז אתם לא השתתפתם בפעולת קיביה? קיביה לא, אבל בנחלין כבר ארי קיבל את הגדוד, ואני הייתי בנחלין, מפקד חסימה. אז זהו, אז אפשר לומר שפעולת נחלין היא הראשונה בפעולת התגובה שהשתתפת? כן, השתתפת. כן. אז בוא תספר על הפעולה הזו, על הרקע. באיזה שנה זה פעולת נחלין? פעולת נחלין זה ליד נתיב, אחרי נתיב הל"ה, זאת אומרת בעמק האלה. תראה, בוא נתחיל לפני פעולת נחלין, כן. לתקופה. כן. כשאריק הגיע, אז הייתה לו, לפני שעשו פעולות בהיקף, הבעיה שלו הייתה, שהוא הבין שצריך מפקדים נכונים, עם יכולות, גם בניווט וגם בלחימה וגם בזה. אז הוא בא עם אנשים מ-101, הביאו אנשים נוספים שימצאו, הוא החזיר את בירו שהררי גירש אותו, זה גם סיפור, והיו כמה שהיו קודם בצנחנים. כמוני למשל, והיו... היית אז סמל? ביום האחרון, לפני שהררי עזב, עשו מסדר ונתנו לי סמל. לא נתנו לי סמל לפני זה. לא נתנו לי. אנחנו נחשבנו ביניהם למין... מה אני אגיד לך? בעיני 101 או מה? לא! ובעיני מי? אמרת בעיני... בעיני אנשי הררי. אוקיי. נקרא לזה ההונגרים. אנחנו נחשבנו ל... לא רוצה להגיד חתרנים, אבל הבולשיט הזה לא היה לרוחנו. כיוון שהבולשיט לא היה לרוחנו, ראו את זה עלינו, זה לא... הייתם שלומפרים? אז הם שמרו עלינו, זה היה מין, כמו שהיום אומרים, פוליטי. אז פוליטי זה תמיד אישי הרי. אוקיי. פוליטי זה תמיד אישי, אז זה היה מין דבר כזה, והעניין של 101 מאוד קסם לנו, כי זה היה אחרת. ולכן גם מראש ראו עלינו וזה, אז ביום האחרון נתנו לי סמל. זאת אומרת, הררי העביר אותי לאריק סמל. הייתי בתפקיד של סמל, אבל לא סמל מחלקה. לא יכולתי להיכנס לבר קצינים וסמלים. חכה, תן לי. אריק החליט שדבר ראשון, צריך למצוא את המפקדים הנכונים. מה הוא עשה לפני פעולת נחלין? הוא הטיל משימות על אנשים, בדרך כלל בודדים, זוגות, אף פעם לא בודד, אבל תמיד זוגות, כל מיני משימות, שזה בעיקר סיורים מעבר לגבול. ומי שביצע טוב, השתבץ טוב. מי שלא ביצע טוב, הוא באותו רגע שחרר אותו הביתה. תלך הביתה, ככה.
והיו הרבה מאוד אנשים שחשבו את עצמם טובים, וגם אחרים חשבו שאריק שלח אותם הביתה. הוא עשה את זה לפי דעתי קצת באכזריות יתר, אבל לפי דעתי לא הייתה לו ברירה. אם הוא רצה לעשות מהפך, זו הייתה דרך. עכשיו, מה הסיורים? למשל, ישבנו בקו ברצועה. ישבנו בקו ברצועה ובפעילות של ביטחון שתף. עכשיו, הוא הטיל עלינו משימות לבצע סיורים של הגשרים לאורך הכביש וכל מיני. עכשיו, מי שלא לא היה טוב, אני אתן לך דוגמה, לי יצא לעשות המון סיורים כאלה, למשל, על הגשרים של ואדי עזה, משטרת חאן יונס, ועוד כמה סיורים, שבדרך כלל עשיתי אותם בצורה של התגנבות שקטה, בלי להתגלות. בלי להתגלות. והתכלית של זה הייתה גם בעצם לאסוף גם מודיעין? זאת אומרת, היית ממלא דין? לא מאמין שמישהו צריך את המודיעין הזה. אני שואל, אבל בסוף מילית הדוח, הגשר נראה ככה, כן, בטח, ועוד איך. זה היה, הדוח, זה היה המבחן שעשיתי. בעיני אריק, מה הוא היה צריך את הדוח הזה? הוא היה צריך לדעת שעשיתי, שאני יכול לעשות, כדי לשבץ אותי. חכה, והיה סיור אחד שאותו אני רוצה לציין, שהוא לא היה שקט. עכשיו, ירמי ברדנוב היה חבר מאוד טוב שלי, והוא יום אחד פישל באחד הסיורים, והוא היה מודאג, מה אריק יעשה לי, מה אריק יעשה לי. אמרתי לו, אריק לא יעשה לך כלום, הסיור הבא אתה בא איתי. והמשימה שקיבלנו הייתה גשרי, מכיסופים יוצא ואדי סלקה ונשפך על יד חאן יונס. על יד חאן יונס עובר הכביש והרכבת שהולכים לאורך הרצועה, ויש שם שני קשרים שמורים. היינו צריכים לבוא ולהביא דוח על שני הקשרים האלה, לסייר אותם. ללכת מערבה בים החולות, שאחר כך היה שם גוש קטיף, ולצאת באזור חאן יונס, ויש, אפשר לקרוא לו ואדי, אפשר לקרוא לו ערוץ, נקרא ואדי שאטר, שגם שני קשרים. היינו צריכים לצאת מכיסופים, לסייר את שני הקשרים של חאן יונס, של דיר אל בלח, חאן יונס, ולצאת לנירים. זאת אומרת, כיסופים נראים ככה, עיגול כזה. ובאותו זמן, מה קרה? אריק גירש את כל הקצינים שהיו לנו. והייתי סמל עם פלוגה, בלי קצינים. הייתי בא לאריק, אומר לו, תביא לי קצין, אני לא יודע להיות קצין. הוא אומר, גם הם לא יודעים. ולא פעם. תביא לי, אני לא יודע להיות כזה. בקיצור, אז לא התגלחנו ולא עשיתי מסדרים. ביצענו מה שצריך, צחקנו כמו שצריך, ויצאתי, ואז גם לא היינו מגולחים. עכשיו, אז היו בגדי חורף צמר. אז היו בגדי א' כאלה, וישנים כאלה הפכו אותם לבגדי ב' כאלה. השנינו יצאנו, ירמים היה עם זקן, גם אני הייתי לא מגולח, נראינו כמו פדאינים. נראינו כמו פדאינים, והיינו צריכים לצאת מכיסופים, יצאנו. עכשיו, האוזי עוד לא היה קיים בצהל, אז למשימות לקחנו נשק מיוחד. לא סטנדרטי. הסטנדרטי זה היה סטן. סטן זה היה, ממקפים הלכו עם סטנים. לי היה טומיגן,
שחושבים שמי יודע מה זה, זה כלי בעייתי, כי להכניס את המחסנית, אתה צריך עם האצבע למצוא בדיוק, לא חשוב. וירמי היה לו שמייסר גרמני, שזה דומה לסטן, אבל יותר משוכלל. ויצאנו מכיסופים, והלכנו בוודי סלקה, והיינו צריכים לחדור בין המוצבים המצריים וגם בחזרה. ואנחנו רואים לפנינו, זה היה בשעת ערב מוקדמת מאוד, ערבי על חמור, עם רובה אנגלי על הכתף, אמרנו, אם הוא לא יזהה שאנחנו יהודים, הוא יחיה. עברנו על ידו, אמר לנו, הוא קודם, מרחבה. אמרנו לו, מרחבתן, אמרנו, תפסנו ביטחון בשמיים. למה? חושבים שאנחנו ערבים. המשכנו הלאה, נתקלנו בוודי, בשולי הוודי, במאהל, אם זה פליטים או בדואים, אני לא יודע, וכל הילדים רצים אחרינו, והכלבים אחריהם. אמרנו, בטח שהם לא יודעים שאנחנו יהודים, אחרת הם היו נשים על נפשם. וגם היינו עם נשק לא סטנדרטי, ונראים ככה. וכל הסכנים מגרשים את הילדים, ואנחנו עברנו בחרבה את כל המאהל הזה. אמרנו, יאללה, אנחנו נראים כמו ערבים, אנחנו יכולים לעשות הכל. ואז התקרבנו, גשר הרכבת היה מזרחה יותר. התקרבנו, ראינו את השומר המצרי הולך לאורך הגשר של פסי הרכבת. אמרנו, אבל זה הרכבת, צריך את הכביש. עשינו איגוף, עלינו על הכביש, וראינו ערביות שחוזרות עם חמורים עם עשב עליהם. הלכנו ביניהם. התקרבנו לגשר, גשר הכביש. וראינו ככה, משמאל לכביש, מבנה, עמדת סכים, מקלע ברן. מצרי, מימין, אוהל מואר בפנס לוקס, ו... חיילים מצרים בתוכו, ועל גשר הרכבת חייל הולך ממפטרל, אמרנו נעבור את הכל ונסתכל ונצייר את זה ונכתוב דוח וזהו. איך שעלינו לגשר, על גשר הכביש, זה שעל גשר הרכבת צעק לנו אנדק, תעצרו. אם הוא היה חושב שאנחנו יהודים, הוא היה יורה, בטח מיד. אם הוא אומר אנדק, סימן שהוא לא ברור לו. אז עצרנו. עכשיו עצרנו, אומר החייל המצרי, תעלו ג'אי, בואו אליי. עכשיו, אנחנו זה או הוא, או אנחנו. מה זה תבואו אליי? אז יוצא חייל מצרי מהאוהל, רב תוראי, אני זוכר שהוא היה, רב תוראי עם שני ויים כאלה, מפקד הכיתה שבאוהל ההודי הזה, וצועק לנו בערבית, אמרו לכם לבוא, תבואו. אז באנו. אני באתי ישר אליו וירמי לכיוון השומר בגשר הרכבת, אני הכנסתי אותו עם צרור של שני כדורים, אז הייתי מתאמן באופן מיוחד איך להוציא צרור קצר. עם שני כדורים, תח לתוך האוהל, נכנסתי בעקבותיו, והם כולם קפצו על הנשק, טק, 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 שמונה חיילים. הם היו שבעה, אני חושב, יחד איתו שמונה, השכבתי את כולם, ירמי השכיב את ה... אתם חילקתם ביניכם את ה... לא, כן, אני הלכתי להוא, וכן. הוא כבר הבין שאם אתה הולך... כן, זה כבר לא היה, זה כבר היה. גם היינו מסודרים כך, אני הייתי ימינה והוא שמאלה. מאיזה מרחק הוא אמר לכם, תבואו, ב-20 מטר, כמה? 20-30 מטר.
והיה ראו, זאת אומרת, היה אור ירח? לא במיוחד מואר, אבל ראו, כן. עובדה שראינו. ואז, מעמדת הסכים של הברן, הוא ירה עלינו צרור ארוך, אבל הוא לא מספיק הנמיך אלינו. וכל הכדורים נתקעו בתחנת הרכבת של דיר אל בלח, מה שהיה אחר כך כפר דרום. מתחנת הדלק, הרכבת של דיר אל בלח ירו חזרה. ואז כל הרצועה, כולם ירו על כולם. טוב, צריך להמשיך במשימה. אנחנו לא כל כך פחדנו מזה, כי פחדנו מאריק, שאם לא נבצע. הלכנו מערבה, פגשנו עוד כמה ערבים, שאלנו אותם מי נעדה, מאחד הורדנו את הקפיה, שאלנו מי נעדה, אז הם אמרו מחמוד וזה לא. הם היו, שאלנו אותם, ראיתם את היהודים שהיו פה? לא ראו, כן ראו. אתה דיברת ערבית בניב שלא הגיעו? לא העזתי. רק ברדנוב הוא ירושלמי, והוא התחזה לדובר ערבית. גם הערבית שלו, אבל לא משנה, הייתה הבנה. הלכנו מערבה, יצאנו באזור חאן יונס, ועכשיו, ולא רצינו להתעכל, אז זחלנו איזה 100 מטר, אני חושב, עד לגשרים של ואדי שאטר, והם היו ריקים, לא הייתה עליהם שמירה, אז היו מעבירי מים יותר מגשרים. טוב, אז יצאנו, ואז ראינו שהערבים מפזרים, המצרים מפזרים מערבים, אז בין קרוב, על יד הגדר של מוצב מצרי, התגנבנו, יצאנו לכיוון נירים, והלכנו לכיוון נירים, עברנו את הגבול, פגשנו טרקטור של נירים, שחרה שם, ירמי היה לפני זה בנירים גם. אז הוא הכיר, לא חשוב, גם איתו היה לנו סיפור, הוא ראה אותנו, הוא ברח וזה, אז עלינו על הטרקטור והתחלנו לנהוג אותו. לא חשוב. הגענו, בקסטינה היה פיקוד דרום. באר שבע הייתה בכלל נחשבת מה אני אגיד לך? לשטחים. ואריק עשה לנו תחקיר עם הר ציון. הר ציון אמר, זה לא נראה לו, אפשרי. אמרתי, אמר, זה מה שהיה. טוב, אריק אמר, תחזרו לפלוגה. אין קצינים בפלוגה, אתה מבין? אני וכעבור שבוע, אני אפילו לא זוכר בדיוק כעבור כמה זמן, אריק אמר, צורי וירמי, אליי לתל נוף. אנחנו באים אליו לתל נוף, הוא צוהל, מראה לנו עיתון מצרי, שכתוב, שהאחים המוסלמים תקפו 6 מוצבים מצריים, ויש להם 12 הרוגים, וזהו. ותרגום לעברית, שהוא יראה לנו מה כתוב בעיתון המצרי. אז אמרתי ככה, 8 אני הרגתי. הרג אחד ירמי, 3 הם הרגו אחד לשני. עכשיו, אני אתן לך המשך של הסיפור הזה בגלגול אחר. אחרי שהשתחררתי מהצבא, עבדתי עם בחור שקוראים לו אורי קיסין מהרצליה, בהקמת תחנות דלק. היה ברצועה ערבי שקראו לו אבו ג'ובה. אבו ג'ובה היה ערבי עשיר, שהיו לו כל מיני עסקים, ואחרי שכבר הרצועה הייתה כבושה על ידינו,
והוא בא אלינו למשרד, הוא רוצה להקים תחנת דלק. אמרנו לו, צריך לראות את השטח. נסענו. עכשיו, אבו ג'ובי היה לו מרצדס, הוא היה מחזיק כסף בחבילות כאלה פה. היינו עוצרים בכניסה לרצועה, שם היו הרבה דוכנים של פירות. הוא היה לוקח ממלא שק עם פירות, מוציא את החבילה, נותן כסף גדול, לא לוקח עודף. זה אבו ג'ובות. מה? אבו ג'ובות. אבו ג'ובה, נותן. לא, ג'ובות גם. אנחנו נוסעים, לאן הוא לוקח אותנו? בדיוק למקום שעשינו את הסיור. אז ככה, קודם כל עשו שם כבר כביש רב מסלולי, אז היו צריכים כנראה להרוס את הבית עם הזה, והופיע בעל השטח. אני שואל את בעל השטח, תגיד לי, בזמן המצרים לא היה פה בית עם שתי קומות, עם מקלה? אז הוא מסתכל, הוא קודם כל הוא נבהל, ושאל אותי, היית במודיעין? אמרתי לו, לא, הייתי באחים המוסלמים. הוא אימת את זה שאתם הייתם שם, הוא סיפר? לא. חס וחלילה, לא, זה, מה שאמרתי לך זה הכל. הוא שאל אם היינו במודיעין, אני שאלתי אותו, הוא שאל אותי אם הייתי במודיעין, כי אחרת מאיפה אני יודע. אבל לא סיפרת לו מה היה פה. חס וחלילה. 15 שנה קודם. מה פתאום? מה פתאום שאני אספר לו? אבל זה המשך של אותו... עכשיו תגיד לי. חכה, עכשיו בוא נלך הלאה. אני בקו. בלי קצינים. רגע, אני רוצה פה לשאול משהו מטריד אותך. כן. אף אחד לא חיכה לך כשאתה חוזר. אריק ידע שהוא שולח אותך בנתיב מסוים. אתה מגיע לנירים, לא חיכה לך איזה רכב שיקח אותך לבסיס? מה? לא, שיקח אותי לתחקיר. לתחקיר, איך? כן, בוודאי. מה חיכה לך? בחיר בית מעין ישבנו. היה לי קומנדקר שלי, לא הייתי צריך. הבנתי. אני הייתי בקו, היו לי רכבים בקו. הבנתי. אז לכיסופים אתה הגעת עם הקומנדקר? לא, לכיסופים הגעתי ברגל. ברגל. עליתי על הקומנדקר, ונסעתי לפי פקודה של אריק לפיקוד דרום לתחקיר. הבנתי. אז מה, מאיר הר ציון לא האמין לך משהו שאמר? זה נראה לו... פנטסטי. נראה לו פנטסטי. תראה, הר ציון הוא היה איש מיוחד במינו. אין ספק שהוא היה מיוחד במינו, והוא השפיע גם על אריק, ויש לו חלק עצום בכל המהפך הזה. אבל אני לא הר ציון. כשהר ציון בזמנו הפנוי היה הולך לפטרה, אני בזמני הפנוי הייתי מתגנב לבית ספר לאחיות בבית חולים קפלן בסיבוב בילו. זה לא אותו דבר. עכשיו, בוא נמשיך עוד. אני חכה. אני יושב בקו ואומר לאריק, תן, וכל הזמן אני לוחץ עליו. אז כל פעם הוא היה שולח לי קצין אחר, שהוא היה מתפקד איזושהי תקופה, ואריק היה מגרש לי אותו. בסדר. אפשר? כן, כן. התחלת להגיד שאריק חיפש מפקדים, רצה למצוא... אז הוא נתן משימות, ומי שלא יודע... וכל פעם הוא היה שואל... אני הייתי סמל אחרי על הקו, וכל פעם... תאר לך, זה כל קו הרצועה. וכל פעם הוא היה שולח לי מישהו אחר, והוא היה מחליף אותו. לדוגמה, הוא שלח לי בן אדם שהיה באצל, והוא כתב ספרים על כלא עכו, והוא כתב גם על הצנחנים, על התקופה הקצרה שהוא היה, קראו לו בני עדות. אחר כך הוא נעצר בגשר הנחושת שם בזמביה. אז הוא שלח לי אותו. אני אתן לך דוגמה, הוא הגיע, עכשיו היה לי חייל מעין חרוד, שהוא היה בחור מאוד משוכלל, אבל לא נתתי לו לצאת לפעולות, או שהוא היה הורג מישהו או מישהו הורג אותו. אז לא נתתי לו. בני עדות אומר, אני רוצה לצאת לפטרול.
בסדר. עצה לפטרול, הוא אומר לי, לא, אני רוצה 10 מתנדבים. אמרתי, כולם פה מתנדבים. הוא אומר לי, אריק אמר לי לנהוג איך שאני מבין. אמרתי, תנהג. אספתי את כולם, שאלתי מי מתנדב, אותו בחור שלא הוצאתי אותו, אני, קופץ ראשון. כן. לקח 10 מתנדבים, ויצא לפטרול, עבר את הגדר, הולכים. פתאום הוא אומר, הנה ערבי, מי מתנדב להרוג אותו? אותו בחור קופץ, אני. אני. תזחל אליו ותהרוג אותו. הוא זוכה, חזור חזרה, תן את הנשק, תהרוג אותו עם סכין. ההוא מתקרב, נועץ את הסכין, והחבר'ה שומעים צווחה כזו. חבר'ה, זה לא ערבי, זה שיח של חצב. עכשיו, אבל אותו בחור, עבד בן חרוד בדיר, והוא הבין מצוין בכבשים. עכשיו, היה עדר כבשים שהיה מגיע גם כן באזור ואדי שאטר, לכיוון כיסופים, וכשהיו באים לתפוס אותו, המצרים היו יורים, והם היו מתקפלים, ולא הצליחו לתפוס אותם. טוב, אז ינקלה נחמיאס היה מפקד גוש מגן, והוא אמר לי, תשמע, אני יוצא עם סיור של קצינים דרוזים לראות איך לתפוס את העדר. תצטרף, הצטרפתי. חזרנו חזרה, חשבתי מה שחשבתי, ואמרתי, מחר תאכלו בשר. מה הכוונה? הכוונה שאני אתפוס את העדר. אבל אז, מכל דבר עשו עניין גדול, אני לא, אבל עשו. אז כנראה שלא הבינו מה אמרתי. בלילה בניתי כוח. רובלה סיבירסקי, קראו לו אותו בחור מעין חרוד, שעבד בדיר עם שק תערובת. הוא כוח מספר אחד. עכשיו, הוא הסביר לי שאם לוקחים את המשכוכית ומובילים אותה, כל העדר הולך. אז הוא צריך עם שק תערובת להוביל את המשכוכית לכיוון כיסופים. כוח של 10 רובעים. מאחורי העדר, לדחוף אותו לכיוון כיסופים, וכוח בפיקודי של 8 מקלעי ברן, 8 מקלעי ברן. כל הפלוגה, של כל הפלוגה. לא, לקחתי יותר. במידה והמצרים פותחים באש, משיבים אש. עכשיו, אתה לא יכול עם מקלע אחד, אתה צריך, אם אתה, זה עניין של חילוץ, לא שיב, אז פה יש חשיבות לזה, לא חשוב. עכשיו, התמקמנו בלילה, יש מקום שקוראים לו הבוסטן המחולק, ויש בתוך הבוטקה שחצי קבורה באדמה, הסתתרנו שם בלילה. זה ליד כיסופים? כן, בדיוק, כמו... מעל הוואדי, הכל מעל הוואדי, אותו וואדי שסיירתי בו. העדר עולה, עובר, כל החבר'ה אומרים לי, לצאת, אמרתי, לא, רבותיי, תרגעו, כל עוד שהוא נכנס פנימה, הוא חוסך לנו מלחמה, שבו בשקט. חיכיתי עד 2 בצהריים. וכשהוא נכנס מספיק, והבנתי שהוא לא ייכנס יותר, יצאנו החוצה, רובלה סיבירסקי רץ לאתר את המשכוכית, 10 חיילים
את הזה, והכוח בפיקודי, המצרים פתחו באש מאחרי גדר סברס, הם הוציאו קדימה כמה מקלעים, ואנחנו היינו בשטח נחות כלפיהם, אז השבנו אש, אבל הבנתי שאנחנו נשיב אש, הם ירגו אותנו, אמרתי להסתער עליהם, זה כבר מעבר לגבול, עברנו את הגבול, הרגנו אותם, לקחנו להם גם שני מקלעים, ואנחנו חוזרים חזרה בעקבות הכוח, ואני רואה בכיסופים, כוחות, באים, מתגברים, רצים לעמדות, ואני מגיע, אומר לי ינקלה נחמי, אז תגיד, אתה משוגע? כמעט פתחנו עליכם באש, למה לא אמרת לנו? אמרתי לכם שמחר אוכלים בשר. הוא אומר, היית צריך לתאם. אני סמל, מה זה לתאם? סמלים לא מתאמים. בקיצור, הגיע צביקה הורוויץ, שהיה אלוף פיקוד דרום, ממלא מקום, תחקר אותנו וזה. מה אומרים לנו? הרמטכ"ל, משה דיין, ביקש שנגיע מהר אליו. למה? בגלל שעברנו את הגבול והרגנו חיילים מצרים, זה כבר פעולה לא מאושרת. זה. טוב, אנחנו מגיעים, אני לא מגולח ולא זה, עוד זה, באים למטכ"ל שהיה אפשר יום השלישות, יושבים, משה דיין מסתכל ושואל, מה היה? אז אני מתחיל לספר. משה דיין מסתכל עליי בזעם ואומר לי ככה, אתה יודע שאני מאשר לכם, לאריק הוא מאשר, פעולות, אז למה אתה עושה פעולה בלי אישורי? אמרתי, לא תכננו את זה ככה. היינו במצב שאם לא היינו עושים את זה, אם לא היינו עוברים את הגבול, היו הורגים אותנו. מה עונה לי משה דיין? אתם תהרגו. ולא תעברו את הגבול ללא אישורי. באותו זמן הוא אמר פעולה הפוכה לצבא, אתה מבין? אחר כך אומר לי אריק שרון, תגיד לי, מה פתאום צעקת על הרמטכ"ל? אמרתי, איזה צעקתי, עשיתי במכנסיים. חכה, עוד סיפור. באותו זמן, המחבלים, לא נקרא לזה המחבלים, פדאיון. היו גונבים אין סוף של דברים מהיישובים. יום אחד קיבלתי פקודה מעל ואדי סלקה, מצפון לו יש מוצב שקוראים לו מוצב כיסופים. לימים הייתה עליו פעולת תגמול, אבל כולו. על ידו יש חירבה שהפתח שלה הוא די קרוב לגדר של המוצב. ולפי הפקודה שקיבלתי, הם מחביאים שם ציוד גנוב שלנו. המשימה שלי זה לקחת כיתה, לעבור את הגבול, להיכנס לחרבה ולגנוב להם חזרה את הציוד. טוב, בסדר, תכננתי, אני מתכונן לצאת, מגיע אריך שרון, עם שלוימה גרובר, אתה יודע מי זה שלוימה גרובר, היה קמן שלו, הוא היה איש מיוחד. ואנחנו מצטרפים אליך, סחתן. אנחנו מתגנבים על יד הגדר, צמוד, כי אם נגלה יורי, בטוח תופקים אותנו. נכנסים לתוך החרבה, חושך מצרים, לא רואים כלום. לא רואים כלום. אריק שרון מאבד את הסבלנות, מוציא גפורים, מתחיל להדליק. מתחיל להדליק, מהמוצב יורים עלינו תופת. אמרתי, אף אחד לא יוצא, תנו להם לגמור את המחסניות. ואז בפעמיים הוצאתי את החבר'ה שיצאו, יעשו עיקוף והשתמשו בחיר בכמחסה. והוצאתי אותם בפעמיים, ו... היה מוישה, לא גולדשטיין, מוישה,
תכף מזכר את שמו, הוא היה סגן שלי. אמרתי לו, תוביל לוואדי, הוואדי זה ואדי סלקה עוד הפעם. אני בסוף עם אריק, כי אריק הולך לאט, יש לו שפשפת, החבר'ה בשניות שם, אבל הוא כבד, אמרתי, אני בסוף, ומוישה, נו, איך קוראים לו, לא חשוב, מוביל לוואדי לשטח המת, ואני עם אריק ושלוי מגרובר מאחור, אריק נתקל בכל דבר ומשתתח הפיים ארצה, אני מתגלגל מצחוק. מגיעים לוואדי, אני סופר את כולם, ושואל את אריק, יש לך משהו להגיד להם? אריק אומר, הייתם 100%. ואז מתקרב שלוי מגרובר, ואומר, אתם הייתם לא בסדר, נשלחתם לבצע משימה ולא הבאתם ציוד. ואז מה אני רואה? שעל הגב שלו יש מריצה. אני פרצתי בצחוק וכולם פרצו בצחוק. על מה סיכנו את החיים? על המריצה שלו? וזה גם כן סיפור יפה. טוב, אני רוצה לשאול אותך שאלה. כן. האם כל הפעולות הקטנות הללו, החל מהסיור שאתה סיפרת שהיית בדיר אל-בלח שם, כן. והפעולה הזאת וזה, כולם זה פקודות שבאו מאגם מבצעים, או שזו הייתה יוזמה מקומית, ימות? אני לא מכיר את אגם מבצעים, אני מכיר את האריך. אריך, לא, אני, השאלה ש... לא יודע. אני מאמין שכן. אני... אתה מאמין שכן? כן, כן. שהיה לו יד חופשית ל... להפעיל אתכם במשימות חודרות ככה. אני מאמין שכל דבר היה מאושר מלמעלה. כן? כן. אבל אין לך הוכחה לזה. לא. סמל. סמל, בוא אני אגיד לך הלאה. כן, בבקשה. אין סוף סיפורים על סיורים ואיך התגנבנו ואיך בשקט, אבל זה חוזר על עצמו בכל מיני ורסיות וזה, עזוב. זה, אלה דברים... שהם קצת מיוחדים, שיש מה לספר. ספר על המיוחדים. אבל אריק החליט, הוא לקח קבוצה שהוא חשב שהם ראויים, חלק מ-101, חלק היו בצנחנים, חלק הוא הביא נוספים, היו גם כאלה, למשל, אלישה שלם, נדל, לוי חופש, הוא הביא מחוץ לזה. הוא פשוט חבר מביא חבר, הוא עושה להם את הבוחנים, והוא בונה את הכוח. אצלו היה הכל סביב, ואז הוא עבר אחר כך לשלבים של יכולות. אתה מכיר, זה הרי המהפכה של צה"ל. החבר'ה באו ואמרו לי, לפני שאנחנו יוצאים לקורס קצינים, לי היה אריק התייחס אליי, מההתחלה, בהתחלה בזהירות, אחר כך הכי טוב בעולם. החבר'ה באים אומרים, אנחנו רוצים שבוע ימים שלא ישגעו אותנו, אנחנו רוצים קומנדקה, מנות קרב, טיול בגליל. אריק אישר. אני מפקד הסיור, ברדנוב הנהג, נוסעים בגליל המערבי, חוזרים חזרה דרך הגליל המזרחי, על יד הילד השחר אנחנו רואים זוג קולים עולים על תל, על גבעה. שלטים אין סוף, הכניסה אסורה, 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 אמרנו, זה בדיוק בשבילנו, אמרתי לירמי, תעלה בקולים. אנחנו עולים על התל, בא בן אדם עם כובע שוליים, מטורף לגמרי, תעופו מכאן, לא ראיתם את השלטים. לחם בשבילנו, התחלנו להרגיז אותו ולהתגרות בו ולצחוק עליו. גאיל ידין. לצחוק עליו, ואז... פתאום אני אומר לחבר'ה, חבר'ה, אני מזהה את האיש הזה, הוא היה פעם רמטכ"ל. ואז עשיתי תרגיל שלא הצליח, אמרתי, תראה, אני מתנצל, זיהיתי אותך, אולי תסביר לנו, תעופו מפה.
אי אפשר, לא, אני לא זוכר שראיתי בן אדם מטורף כזה. טוב, ברחנו, ואף אחד לא התלונן עלינו ולא שום דבר. אבל יום אחד, אחרי שהשתחררתי מהצבא, היה מאיר עמית וזרו וזה, הקימו מפלגה שנדמה לי שקראו לה דש. ואמרו לי, תשמע, אצל שכן שלך, אורי בי דש, אנחנו הולכים לעשות חוג בית לדש. שאלתי, מי המנהיג שלכם? אני יגאל ידין. אמרתי לזרו, תראו, הוא יכול להיות מנהיג שלכם, שלי הוא פסול מוחלט. עם כל הגבורה שלו וזה, אבל לא בשבילי. בגלל התקרית שהייתה בחצור? כן. הוא שואל אותי למה. אמרתי לו, תראה, שבן אדם שככה מתנהג, וסיפרתי, הוא אומר, תפסיק, אתה כבר לא ילד הרי, אתה כבר לא ילד. אמרתי, בסדר, תעשו לכם. לא חשוב. כשהייתי מפקד מרשל, בא אליי זרו עם המשפחה להתארח בשערם, הוא אומר לי, כמה שאתה צדקת. עכשיו, חכה, בוא... אני רוצה עדיין, עוד לא מדבר על פעולות. לא, אני כעת כבר בקורצינים. עכשיו, לפני קורצינים, אני ברצועה, אבל הוחלט לעשות פעולה שהיא בעצם פעולת התגמול הראשונה אחרי קיביה, וזה פעולת נחלין. עכשיו, בפעולת נחלין היו מספר כוחות. היה כוח של דוד שעלה על נחלין, והכוח שלנו, שהיה מחולק לכמה כוחות, היה צריך לעשות חסימה לכיוון משטרת חוסן, כי האשימו בלגיון שהם לא באים לעזרה. אז אמרנו, הם יבואו לעזרה, ובנו כוח רציני מאוד לחסימה. חלק מהכוח היה שמעון פך, היה קצין חבלה, והוא הכין מטענים על הכביש, והיה עוד כוח, והכוח שלי, שבאתי מהרצועה, באתי עם מחלקה, הסגן שלי היה טופול. גר פה אחר כך מת בנסיבות טרגיות, ואנחנו התמקמנו הכי קרוב לחוסן, והחסימה הייתה מחולקת לשלושה כוחות, הכוח שלי, עוד כוח, והכוח של שמעון פך עם הזה, והתחילה פעולה, ובאמת באו שני כלי רכב עם חיילים למעלה, הראשון עלה על החסימה, הפיצוץ העיף אותו לוואדי, המסעית השנייה נעצרה, הם עלו לצד שלנו והתחילו להסתער עלינו. ואז נוצר קרב פנים אל פנים במרחק אפס. והיה בחור שבא מ-101, קראו לו הנבט, שהוא היה מצורף לכוח שלי, והממקף שלהם, של הליגיונרים, התגושש עם טופול. הם נפגשו, כבר לא יכלו להפעיל את הנשק, אז הם התחילו להתגושש. אז הנבט לקח את הטומיגן שלו, דחף לטופול בבטן ושאל, טופול זה בבטן שלך? הוא אמר לא, אז הוא לחץ, והרג את ההוא. זה הייתה פעולת נחלין, יש לה המשכים שבטח אתה מכיר אותם, מופיעים בכל מיני מקומות, של דודי שהסתער על המערב בנסיגה. דודי תמיד היה במקום הנכון ועשה את הדבר הנכון. לא נולד עדיין מפקד כמו דודי. שאתה מכיר בטח חלק מה... אנחנו תיארנו אותו בקריית אונו, הוא גם בסוף. איזה מזל, איזה בן אדם, אל תשאל, לא חשוב. בוא תספר קצת עליו, תתן קצת אפיונים, אפיונים של הבן אדם הזה, תספר עליו. של מי? של דוד. קודם כל, בן אדם עם חוש הומור,
עם הרבה שכל. אין דבר, תמיד ידע להיות במקום הנכון. איזה סגנון פיקוד היה לו? שקט, תרבותי, לא דרמטי, ותמיד לעניין. ותמיד לעניין, קשה לתאר אפילו. לתאר. אני אפילו אחר כך המלצתי ששלחו אותי לאמריקה, והיה מי שהוא צריך להחליף אותי בקורדיסטן, אז שאלו אותי על מי אתה ממליץ. אמרתי, אם אתם רוצים על בטוח, רק דודי. ובאמת דודי בא איתי, אז אמרו לי בסדר. אז אמרתי לדודי, זה סיפור שלם, לספר אותו. אז קודם כל קראנו לחיים, מול המוסטפה ברזני נתן לי דוב. ורציתי לבוא כשאני יורד בארץ אחרי הניצחון הגדול, ובאים לקבל את פניי, היו מורידים אותי מהמטוס, לא איפה שכולם, היו מורידים אותי, ואחר כך הוא היה נוסע להוריד את כל יתר הנוסעים. רציתי שאני יורד מהמטוס לרדת עם דוב. שאל אותי חיים כלבקוב, איך תעשה את זה? הרי צריך באישור וטרינרי ושמטרינרי וזה. אמר, תן לי את הדוב, אני אביא לך אותו על הארץ. באמת הבאתי אותו, הוא הביא אותו, הוא ירד עם הדוב, הביא אותו, והוא היה בגן חיות בתל אביב. אמרתי, דודי, בוא, קודם כל אני אכיר לך את האישים. קראנו לחיים כלבקוב, הכרנו לו את הדוב בגן חיות. אל תשאל, זה סיפור, הדוב לא הכיר אותנו. סיפור שלם, לא חשוב. דודי ואני נוסעים לטהרן, כדי שאני אציג אותו לפני מול המוסטפה ברזני, כדי שיהיה... אנחנו באים לטהרן, ופשוט לא להאמין. כל המכוניות צופרות, וכולם צועקים מוות לישראל. הרי אף אחד לא נתן לי כבוד כמו האיראנים. מה פתאום? מה קורה פה? דודי שואל אותי מה זה? בבתי קפה יושבים מול הטלוויזיה וצועקים מוות לישראל. אמרתי לו, בוא ניכנס ונשאל. אנחנו נכנסים לבית קפה, כולם מוות לישראל. שואל אותי בעל הבית קפה, מאיפה אתם? אמרתי לו, מישראל. לקח שניים שישבו בספסל קדמי, זרק אותם החוצה ואמר לנו, תשבו. ומה אנחנו רואים בטלוויזיה? תחרות כדורגל ישראל-איראן. מזל שהפסדנו. אז זה סיפור. אחר כך הוא היה שם, לא יצא לו בדיוק מלחמה, אבל... בוא נחזור איזה. פעולת נחלין הייתה פעולת התגמול הראשונה שאתה משתתף בה? פעולת התגמול שנקראת פעולת תגמול. פעולת התגמול זה מסגרת משלהם? נכון. אמרת לי שהיה לך סיורים ברצועה, אבל זה לא בקטגוריה של... זה לא פעולת תגמול. היו לי תקריות אש בלי סוף בקם, שתקריות שהצבא המצרי עשה לנו זה, אבל זה לא פעולת תגמול יזומה, מתוכננת, כפי שבהמשך. עכשיו, מה... אתה עדיין סמל. כן. סמל. כן, בפעולת נחלין אני סמל. אחרי זה מופיע הסיפור שאמרתי לך עם יגאל ידין, ששלחו אותנו לקורס קצינים. לא סיפרת. מה? שלחו אותך לקורס קצינים אחרי התקרית בתל חצור? אחרי זה הלכנו לקורס קצינים. אוקיי. עם מי אתה הולך לקורס קצינים מהגדוד? ישי צימרמן. הוא היה מ-101, עוזי פרומר היה בצנחנים, דידי כהן מכפר ויטקין, אירמי ברדנוב שהיה קודם בצנחנים, קצלה שהיה קודם בצנחנים, אמיר אמירשפלד. יאיר טלצור. יאיר טלצור.
אם היא הייתה פה, הייתה מוסיפה הרבה. בסדר. אבל אני רוצה לשאול. איך אתה מדבר על הסיור של, הטיול בגליל ופתאום על... זה הכל אסוציאציות. לא, זה סיפור שגורר סיפור. כן. שלפני קור צינים הוא שאל... אז סיפרת לו עליי גם? על מה? עוד מעט הוא יספר. לא, לא, אתה לא תלך מפה. אני בטח שלא הולך, אנחנו נבוא עוד פעם. אתה לא מקליט את זה. לא, לא, חס וחלילה. קצינים אחרי זה, אנחנו... כן. כן, אז תכף. כן. בקור קצינים... בלג, זה מצלם, נכון? כן, כן. בקור קצינים... היה... אתה אחרי נחלים ישר הולך לקורס צינים? לא ישר, אבל... וזה היה בסירקין. לא, מחנה 80. רגע, פלג, פלג. פלג, שומעים אתכם. מחנה 80, היינו שם. אז עוד בצבא, תראה, אנחנו כבר היינו עם איזשהו ניסיון קרבי. ואין כמו ניסיון קרבי, כל התיאוריות הן בסדר, אבל ניסיון זה ניסיון, ויכולת של מפקדים זה יכולת, ואי יכולת זה אי יכולת. אריק ידע לתמצת את זה ולבנות את צה"ל ככה בתקופה ההיא, אבל בקור קצינים, אני הייתי, קודם כל, בוא נגיד לך על הקורס, לימדו שם דברים שהם תיאורטי די זה, אבל איגוף מימין, איגוף משמאל, דברים שהיו מקובלים אז, זה לא משנה. אבל מה? כמו בצבא, לא בדיוק משמע, אני לא זוכר מה היה עם המים אז, אם היה או לא היה, אבל אני זוכר, שלא נתנו לישון, תרתרו אותנו, לא נתנו לישון. והייתה לי תפיסה שאם אתה לא יושן, היכולת שלך יורדת. דבר שהתאמת, והיום זה בפקודות הצבא, אבל זה לא רק זה. היו פליטות כדורים, היו חבר, הרג חבר, איש נהדר, נרדם, התעורר במערב, הרג חבר. כל מיני דברים כאלה לא... היום גם קורים, לא מבינים למה. אם לא נותנים לי לחקור, הייתי מוצא בשתי דקות. לא נתנו לישון, לא נתנו זה. זה היה סיפור לא סימפטי. איך התמודדת עם המשמעת מים, אם עוד הייתה משמעת מים? אני לא זוכר מה היה שם עם המשמעת מים, אבל אני זוכר שלא נתנו לישון, ואני בשמירה הייתי שומר עם עוד בחור, קוראים לו זיגי, רומני, והיינו שומרים בבונקר הצפוני, ואמרתי לו, זיגי, תישן, אני שומר. אחר כך נתחלף, הוא אומר, מה, השתגעת? אמרתי, יפה, אתה שומר, אני יושן. יושן בשמירה. והנה מי תופס אותי יושן בשמירה? מוטקה ארליך, הממקף שלי, שהיה מאוד מרוצה ממני והיינו ביחסים מצוינים, תופס אותי יושן בשמירה. לפניי כמעט את כל הצנחנים תפסו ישנים בשמירה, את ברדנוב, את קצלה, והעיפו אותם, ואחר כך הם חזרו. אני היחידי שעשיתי היסטוריה שתפסו אותו ישן בשמירה ולא העיפו אותו מהקורס. אני מאמין, נשרי, שהיה מפקד הקורס, אמר, צורי איבד את עצמו לדעת. ונתנו לי תעודה, אל תשאל מה הם כתבו שם. אבל לא העיפו אותי. נשארתי. אחריי תפסו את יאיר טלצור, שהוא גם כן מעולה, העיפו אותו. ולכן,
התפיסה שלי, קודם כל, לתת לחיילים לשתות, לישון, כמו מאמן כדורגל שרוצה כושר. ואז מה קורה? ואז זה מה שקרה, שבכל פעולות התגמול היה לי הרוג אחד, ונלחמנו בכל המלחמות הקשות. צורי, יש לי שאלה. במהלך הקורס, כן. היו פעולות תגמול, האם אתה... לא זוכר. לא אולי היה, לא זוכר. אבל אתה לא השתתפת, לא שלפו אותך מהקורס, או לא שמעת שהולך להיות פעולת תגמול והלכת להשתתף בה. לא. לא היה. את הר ציון, אריק לא ויתר עליו ואמר שישאר, נהיה קצין בלי קורצינים. ותאמין לי שהוא ידע יותר מהמדריכים. אז אתה בקורס קצינים באיזה שנה זה? ב-54? זה על התפר, חלק 54, חלק 55. סוף 54, תחילת 55. כן. אז אתה מקבל דרגת סגן. כן. מתי אתה עושה קורס צניחה? עוד בטירונות של הצנחנים. כעבור חודש שני בצנחנים עושים קורס צניחה. קורס צניחה. ו... זה היה העיקר. אתה מקבל, הבן. מה אתה אומר? ואתה מקבל מחלקה שגמרת בעד אחד. גמרתי בעד אחד. אה, כן, הוציאו אותי לפעולה. או, בכל זאת. הייתה פעולה... של, לא, על יד נחלין, איך קוראים לכפר הזה? על יד נחלין? צוריף? צוריף, אני חושב. צוריף, הייתה פעולה על צוריף, שכוח של צנחנים היה צריך לכבוש אותה, זה כבר אריק עם הכל הזה. והיה חסימה, ושלפו אותי כדי שאני אוביל את החסימה. ומי שהיה המפקד שהייתי צריך להוביל אותו, זה היה ינוקה. והגענו למקום, התמקמנו לחסימה, ואז הודיעו שהפעולה בטלה והחזירו אותנו חזרה. אז הוציאו אותך מבעד אחד? כן. ולמה ינוקה היה צריך שתוביל אותו? אריק, אין אצלו פשרות. הוא תמיד בונה הכי חזק שהוא יכול. א', היה לי כבר ניסיון אחד בחסימה. עכשיו, בלהוביל, בכלל לא הייתה לי בעיה. אוקיי. אז אתה מסיים את בעד אחד בתחילת 55. כן. חוזר לגדוד. כן. ואתה מקבל מחלקת עירונים, מה אתה מקבל? איזה מחלקה אתה מקבל? אני מקבל מחלקה... כבר בוגרת, כבר בקורס מתקדם? לא, חדשה. חבר'ה הכי טובים בארץ. היה שם דודי, קלי קלפירוביץ'. אם קודם... דודי תמרי? לא, לא, דודיק, דודיק. דודיק רוטנברג. כן. מחלקה, מה אני אגיד לך? ואז הנחלתי את מה שאני מאמין. שצריך לישון, צריך לשתות, צריך להתאמן בצורה שמעלה כושר, לא שדופקת את הכושר. והם עברו קודם טירונות אצל מרסל. אז קיבלתי אותם אחרי טירונות. זהו, כאילו לשלב... עכשיו, יש משהו שאני חייב לציין להיסטוריה. מרסל היה טיפוס מיוחד. לא שהוא היה אסטרטג או טקטיקן, אבל טירונים הוא ידע לבנות הכי טוב בעולם. אז אריק שרון החזיק אותו בגדוד בתור מ"פ טירונים, והיו עושים טירונות אצלו, ואחר כך היו הולכים לפלוגות. אז אני קיבלתי מחלקה שעברה טירונות אצל מרסל, ו... מי היה מ"פ שלך? הראשון, אחרי שאתה קצין? היה אחד שגם היה אצל הררי, הונגרי שקראו לו אברהם מרקוש. הוא גם היה סייר מעולה, אחד 100%. אבל אצל הררי, ההונגרים שמו אותו בצד, כי הוא היה יותר מדי זה, והוא היה בקורצינים לפניי,
והוא היה המ"פ, חכה, מי היה המ"פ? הוא היה המ"פ, הוא היה המ"פ, הוא היה סמך מ"פ, כן, שלוימה גרובר. שלוימה גרובר עם המריצה היה המ"פ, ו... אברהם מרקוש הזה היה סגן שלו, ואחר כך אריק הזיז את שלוימה גרובר, לא יודע למה ולאן, ואברהם מרקוש היה, נקרא לזה, בעיניי אני קורא לזה מ"פ, אבל קראו לזה ממלא מקום, והיינו ברצועה, בקו ישבנו, וגם כן, עליות על מוקשים והסיפורים ההם, ואברהם מרקוש עלה על מוקש ונהרג. ואז הביאו לי את רפול בתור מ"פ. ואחד עם חיים נדל בתור סמך מ"פ. זהו. וכאן, בעקבות הפעולה, בעקבות התקרית הזו, היה פעולת התגמול הראשונה, היא לא הראשונה. היה כבר לפני זה, אותו מוצב שירה עלינו שעם המריצה, אז הייתה עליו פעולת תגמול. פעולת כיסופים, מה שנקרא? כן. אוקיי. ושם אריק חטף כדור בתחת, ושם הסתערו בשיטות הישנות, בשרשרת וזה, ואז אריק, בתחקור ובחוכמה, החליטו. אלה שהיו בתעלות לא נפגעו. אלה שהיו למעלה נפגעו. אז פיתחו טכניקה איך כובשים יעד מבוצר. והיעד המבוצר הבא, על זה אני מדבר. עכשיו, בעקבות התקרית הזו, הוחלט לעשות את פעולת חאן יונס. עכשיו, בפעולת חאן יונס, מוטה שהיה מ"פ, היה צריך לכבוש את המבצר, הוא היה צריך לצאת מנירים עם זחלמים ולטפל במבצר. עכשיו בדרך היה מוצב 132. עכשיו ב-132 אנחנו צריכים לכבוש אותו. עכשיו, כיוון שרפול היה לו ניסיון משלו, וכולם היו חדשנים, אז הוא אמר, המצרים מניחים מוקש על כל מטר חזית. זאת אומרת שאם אתה רץ בטור, רק בן אדם אחד יהרג. אם הוא יעלה על מוקש, או שאף אחד לא יהרג. אז תכננו, אני הייתי מ"מ מצד ימין, שאולי מצד שמאל, היינו צריכים עכשיו, הטכניקות של פיצוץ מוקשים אז היו או עם בונגלורים, או עם מגלי, כל מיני טכניקות היו. רפול אמר, זה רצים בטורים, נכנסים לתעלות, מתארים, וזהו. וכך היה. אז אני תיארתי, רצתי בתעלה הימנית. אתה היית מאלה שרצו ראשונים? כן, הייתי מ"מ. מ"מ אחרי כל שנים, רץ ראשון. שאולי מגביל לי. מי זה שאולי? מה שמו? שאולי הלמן ממרחביה. שני, נכנסנו לתעלות, הם נבלו מאיתנו, למרות שראינו אותם, אבל הם פשוט, הם לא התנגדו כל כך, הם די ברחו, ותיהרנו את המוצב. לא היה פה מקרה. אה? לא, אני רוצה לשאול שאלה. כן.
לא היה פה מקרה שמישהו אחר היה צריך להיות המוביל ובסוף זה היית אתה? לא, ממם. עכשיו אצל אריק, תכף אני אגע בנקודה. עכשיו ככה, אצל אריק שרון, פעם היו אומרים, היו סיירים, והסיירים היו מובילים את המפקדים, ואלה מפקדים את אלה, ואלה מובילים את אלה, אצל אריק, מפקד מוביל. אין דבר כזה, מפקד מוביל. ואחר כך זה קיבל את ה... זה שינה את הצבא. עכשיו, בטור שלי, למזלו, איך אומרים, למזלי הרב, לא קרה לי כלום. בטור השני, לא הראשון, אחד השלישי, תכף אני אגיד לך שמו, מקיבוץ, תכף אני אזכר בשמו, עלה על מוקש ונהרג ודן זיו נפצע, וזהו, זה כל האבדות שהיו לנו. לי לא נהרג אף אחד, וזו פעולת התגמול הראשונה על יעד מבוצר. באיזשהו מקום, אני זוכר, כן? מישהו שסיפר לי בעבר על הפעולה הזו, כן? שהוא היה צריך להיות, שמישהו אחד היה צריך להיות, והוא הטיל את זה עליך או עליו, אני לא יודע, שהוא כאילו... תראה, היו שני פורצים בשני טורים. בטור שלי, אני הייתי עם המחלקה שלי, אף אחד אחר לא היה. בטור השני, עם מה הם עשו שם, אני זוכר ששאולי היה צריך להוביל, אבל היה איתו דן זיו, נו, מקיבוץ שריד, הבחור שנהרג, תכף אני אזכר בשמו, אני יכול עם טלפון לברר, לא משנה, זה הפעולה הראשונה. אתם לקחתם שבועים? הם ברחו לנו. ברחו? כן. אני רץ אחריהם, והם במקום לראות בי בורחים, שיברחו. אז למה לא ירית? יריתי, ברחו, מה, בתעלה, בתוך תעלה הייתי. אני לא יורה, אלא אם אני רואה מטרה. זה אחד הכללים, וזה מה שאריק הכניס, וזה מה שהכנסתי לכורדים. לכורדים לא יצא להכניס, זה חלק מהתרבות שלהם. לא יורה, לא, אין דבר כזה פתיחה באש. יש... מטרה ויורים, ואז לא צריך 100 מחסניות ולא צריך תרמיל על הגב. זה מה שאני אומר. הרי בעצם אתה רץ בתעלה. עכשיו, אם אתה מגלה ראשון, יורה ראשון, נורג ראשון, זכית. אבל אם איבדת כמה שניות, אז אני אומר, כל מה שמאבד שניות צריך להסתפטר ממנו. כי זה מכריע את גורל המערכה. אותו מגע מכריע את גורל המערכה. לכן אני אומר, אנחנו הלכנו עם חגור קל, יש 5 מחסניות. שום תרמיל גב ושום סיפורים. אני רואה היום תרמילי הגב, אני שואל למה? הרי הוא מאבד 5 שניות, אז במקום שהוא יהרוג, יהרגו אותו. אתם נסוגותם עם הזחלמים או ש... לא, ברגל. ברגל. וגם סחבתם את גופתו של החלל. המחלקה שלו סחבה אותו. כן, בוודאי. אוקיי, זאת הייתה פעולה, אפשר לומר, מוצלחת. כן, במשטרה, גם שם, מוטה נפצע, הסתבכו, דודי תפס את הפיקוד, כרגיל, השלים את העסק. עכשיו, שם הטכניקה הייתה כזו, צריך לרתק את המשטרה, לכבוש את הכניסה, להכניס זחל ברוורס עם חומר נפץ ולשים אותו בכניסה, זה 500 קילו, ולפוצץ את המשטרה. עם הזחל? לא. בלי הזחל? בלי הזחל. לרוקן? כן, לרוקן, לשים כמו שצריך. וככה זה היה? ככה זה היה. גם שם יש, במערכה על המשטרה יש סיפורים, איך מוטה נפצע ודודי החליף אותו. סיפורים שלמים, וסטמפל נפצע שם. שם לא הייתי, הייתי במוצב. ולמזלי, יצאתי שלם. אז הסתיימה הפעולה הזו, מה הפעולה הבאה שאתה משתתף בה? אתה יכול לקחת את החוברת.
אם אתה רוצה להיזכר בסדר הדברים. פעולת הבת צריכה להיות פעולת הסבכה. פעולת הסבכה. חכה, פעולת נחלין. פעולת הסבכה. אוקיי, מבצע הר געש. עכשיו, בפעולת הסבכה, זה מהחוכמות של אריק שרון, אנחנו היינו צריכים לנסוע בין הערים ולרדת מאחורי הר עזוז. הסבכה זה היה סיפור כזה. המצרים חדרו לשטחנו והתיישבו עם גדוד על רס הסבכה. שיש כביש שמניצנה יורד לכיוון קסיימה, זה בשטח שלנו על הציר. למה הם תפסו? כי השטח שלהם הוא נחות שם. אז הם החליטו שזה נכון לתפוס שטח שולט, ותפסו את הסבכה. עכשיו, התוכנית של אריק הייתה שכוח שכלי הרכב יורידו אותנו מאחורי הרזוז, שבאים בכלל מכיוון אחר, יסעו לניצנה. עכשיו, עם תחילת הפעולה, השיירה של הכלי רכב מכיוון ניצנה, כאילו תיסע לכיוון קסיימת, זאת אומרת, לכיוון הסבכה, עם אורות מלאים. ואז המצרים יחשבו שהתקפה באה להם מהחזית, ואז אנחנו נבוא אליהם, מהאגף ומאחור. באיגוף דרומי. כן. עקבתם הכל מדרום. כן, נכון. איפה התחלתם ללכת ברגל? איפה התחילה ההליכה ברגל? עכשיו ככה, בהר עזוז. יצאנו מהר. אוקיי. עכשיו, בהר עזוז, ככה, יש הרכס השולט, יש הסבכה הקטנה, עכשיו ככה, הפלוגה של בירו או של מוסה, קראו לו, הייתה צריכה לכבוש את המערך הקדמי. אנחנו, הפלוגה של רפול, הייתה צריכה לתאר את השטח השולט. מאיר הר ציון היה צריך באיגוף לקחת את הסבכה הקטנה. פלוגת נחל עם צביקה לבנון, נחל נקי, בלי זה, הייתה צריכה לכבוש איזשהו מחנה ומוצב. באמצע הדרך בינינו ובין קסיימה, והפעולה הייתה צריכה להתחיל. שכחת את טיפי שפירא. או, הכי חשוב. טיפי שפירא היה צריך לעשות חסימה לכיוון קסיימה. עכשיו, העסק היה צריך להתחיל עם הדלקת האורות של ההטייה, הנחתה ארטילרית והסתר. הנחתה ארטילרית הייתה לכם? הייתה לנו הנחתה ארטילרית, הרבה ארטילריה. כן? מה? כן. שישי? היה לנו אפילו קצין ארטילריה שקיבלנו מהתותחנים, ואני זוכר שקוראים לו ירקוני. ירקוני, אני מכיר אותו, גבעתיים. הגענו... עכשיו, רגע, במקביל היה גולני שפעל בכלל מצפון, כן, כן, כן. הסיפור היה שאריק נתן לנו תדריך על הר עזוז לקצינים, הסביר לנו, ואז שאל בירו, למה אנחנו צריכים לנפנף אותם, שיתייבשו פה, מה חבל על ה... אז כולם צחקו, אבל בסוף בירו תיהר את המערך הקדמי כמו שצריך. עכשיו, כשהגענו לעמדת הערכות, הפעלנו את הארטילריה, לאן היא נפלה? עליכם. עלינו. ואז דודי נעמד ואמר, כולם אחורה, כולם אחורה, ואז זה נפסק. ואז דודי אמר, עכשיו תסתערו. ו... זה מה שקרה. עד אותו רגע זה היה, התנהל כהלכה, זאת אומרת,
לפי לוח הזמנים. כן, כן. התגנבת. עכשיו טיבי, טיבי הסתער, הנחל הסתערו, אבל הנחל היו להם הרבה הרוגים. אני מבין למה, אבל לא חשוב. תראה, לחימה פנים אל פנים, אתה צריך כישורים, זה לא... כנראה לא הוכנו כפי שצריך. לא, לא ניכנס לזה, כי לא בדקתי את זה, אז מה, סתם אני אגיד. מה היה עם טיבי שפירא? טיבי שפירא, אז קיבלנו את הבזוקה הצרפתית 73 מילימטר. ובחסימה נגד טנקים, טיבי שפירא היה מצויד בבזוקות 73 מילימטר. טיבי שפירא ירה על הטנקים וזה לא חדר. אז הוא הסתער על הטנקים ועצר אותם. ואין, איך אומרים, הוא היה לוחם, לוחם, כמו... תגיד לי, בפעולה הזאת אתם שלשלתם? לא... לא איך אחרי. אומרים, לא, השארתי את זה לסוף, אבל כיוון ששאלת, אז שירדנו מאחורי הרזוז, הביאו לנו אוכל מוכן, היה אורז עם בשר וזה, אני לא זוכר מה, ואיך שהתחלנו בתנועה, הגדול צ'לשל, אז כל רגע היינו נצרים, מורידים את המכנסיים. עכשיו, רפול היה בחור יעיל מאוד, אז הוא לקח סכין קומנדו וחתך את המכנסיים, והוא בכלל היה, לא היה מוריד אותם, היה מתיישב, ממשיך. גם אתה שלשלת? אני חושב שכן, אבל אני לא זוכר בדיוק. כן, כן, גם אני שלשלתי, כולם שלשלו, כן. החזרה לא הייתה באותה דרך, לקחו אתכם במסעיות הללו? סיפור יותר יפה. כן. הכוח שמאחורינו היה כוח מילואים. והם לקחו את החלק האחורי, את העורף, את כל המנהלות שם, וקאצ'ה חטף כדור בבטן ונפצע. וצריך לפנות אותו. אבל יש שדה מוקשים לפנינו, כי באנו מאחור. מה עושים? אמיר ברדנוב, קצין החבלה. אז הוא לקח מחלקה של מצרים, ואמר להם, תובילו. אמר הקצין, לא, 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 הקצין המצרי אמר. והוביל אותם בדיוק בכניסה, ואז הוציאו, וככה ניצלו חייו של קאצ'ה. הודות לזה שהקצין המצרי ניווט במעבר בין המוקשים. כן, כן. תראה, כל מיני כאלה יש בלי סוף, אבל... אתם להתפנות משם, אתם עליתם בכלי רכב, אתם כבר לא הלכתם ברגל. נכון, לא, אבל נכון. המסעיות, הרכבים... יצאנו, כבר ידענו איפה, אז פינו גם את המוקשים קצת ועשו מה שצריך. כמה נפגעים היו? מה? כמה נפגעים היו? תראה, לנו לא היה אף אחד. אף אחד. אף אחד, וטיהרנו באש והתנגדו ו... האם היו חפורים בתעלות? לא. אז מה, היה להם עמדות סכין? לא, היה להם עמדות אבנים עגולות. אבנים. אבנים, מאבנים הם עשו עמדות עגולות כאלה. במערך, גם במרכן, זה היה שטח סלעי שם, שטח של עם אבנים. אז הם לקחו אבנים ובנו להם מחסות מסביב. כמה, אתה היית ממם אז, נכון? כן. אז ההסתערות שלכם הייתה פלוגתית, או שהיית, הלכת, המחלקה הלכה לפינה אחת ומישהו הלך לפינה... היא הייתה די פלוגתית. די פלוגתית. פלוגתית מפוזרת, לפי העמדות, כן. אז מי אמרת שהיה הממ"פ שלך בפעולה הזאת? רפול. רפול כבר. הוא גם עשה את החור במכנסיים. עכשיו תגיד לי, בוא תספר קצת על סגנון הפיקוד של רפול. איך, מה אתה יכול לספר עליו? תראה, יש לי רפול, עם רפול יש לי בעיות. Okay. ואני לא אספר את כולם. ספר, אנחנו רוצים... אבל הוא היה אמיץ,
הוא היה מסתער, הוא היה מ"פ לתפארת, והוא היה תמיד איפה שצריך. אז למה יש לך ויכוח איתו? זה לא קשור לנושא הזה, זה בתקופות יותר מאוחרות. מאוחרות. מה? זה תקופות מאוחרות? מאוחרות יותר. אבל אנחנו נשכח לשאול אותך אז... לא, לא, לא. דבר כזה לא שוכחים. רשמתי. בכל זאת, תספר לי מה הבעיה שלך מתקופות מאוחרות, אם כבר דיברנו על רפול. תראה, רפול, הוא מכיר רק את רפול. עכשיו, לפני זה, אני אגע בפעולת קונטילה. אני לא רוצה להתחיל עכשיו, כי אנחנו... לא, זה מתחיל. אחרי 3 שעות. אני הייתי מג"ד שנה. הייתי צריך להיות 2. כן. ו... לאיזה שנה מדובר? אני חושב 64. אוקיי. אני הייתי שנה מג"ד, ורפול היה צריך להחליף את חקה. רפול היה צריך להחליף את חקה, והוא היה צריך להחליף אותו תוך תרגיל. בזמן תרגיל. כמחת. כמחת. זה כבר היה יותר קרוב לששת הימים, אני חושב. כן. בששת הימים הוא היה מחת. כן. 35. כן. אוקיי. עכשיו, הוא קיבל את החטיבה לתרגיל. אני הכרתי אותו, אני לא צריך עם רפול, על קופסת גפורים הוא ירשום, אני יודע. רפול נתן לנו תדריך. עכשיו ככה, התרגיל שהיה זה כיבוש יעד סובייטי, שהיה כאילו על יד באר שבע, והיה צריך לצאת מאזור תל ירוחם ברגל, הגדוד שלי היה צריך לצאת מתל ירוחם, לנווט איזה 40 קילומטר, קשה, זה היה קשה מאוד, לתפוס את קצה התעלות באגף, להנחית בהליקופטרים את חיים נדל עם הגדוד, והוא היה צריך לעלות על המערך העורפי של היעד הסובייטי. מה שאחר כך עשו באונקטף. בדיוק. מה שעשו באונקטף. תראה, כל ששת הימים כבר תורגלה קודם, זה לא, לא מעביר. ו... היה כל הצבא הגיע, שופטים, בקרים, בטיח וזה. עכשיו, הם באו לרפול, עכשיו יש מה שנקרא נועל קרב. תכנון, שמכנון, רפול, שום דבר. נתן לנו כל הזה פשוט גם, בערך אגב, לא אין פה מה, מה, ככה תעשו, זהו. עשינו אותם. תרגיל, יצא לנו משהו, בדיוק כמו שתכננו, ניווט, הניווט הכי קשה שהיה לי בחיים. ברצינות? זה הכל גבעות, אותו דבר, זה בול, בדיוק, התיאור, הכל, בול, בול, בול. היה סיכום. מי היה בראש המסכמים? לא, רפול נשפט. אה, נשפט, הבנתי. מסכמים עליו. לא, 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 רבין, יצחק. יצחק רבין. היה סיכום. לא היה קומפלימנט שרבין לא נתן לי ולחיים נדל על החלק שלנו. מה שהם עשו לרפול, אלוהים ישמור. הם ירדו, הוא אומר, הוא לא עשה שום עבודת מטה, המודיעין לא פעל, זה לא פעל. עכשיו, אני רציתי
לחלץ אותו. אז אמרתי, תראו, לי רפול ייתן פקודה על קופסת גפרורים, אני אבין מה הוא רצה. ואפילו אם הוא לא ידבר. הניסיון שלנו הוא כזה, אז רבין אמר, אנחנו עושים את התרגיל כדי לתרגל את כל הצבא. וככה וככה הרג אותו. רפול לא אמר מילה. למחרת, רפול אמר, הוא לא רוצה את המגדים האלה. אחרי הניסיון שלנו, אחרי שחילצתי אותו בפעולת כנרת, מה לא, מה לא, והיינו חברים. הוא אמר, אני לא רוצה את המגדים, שאלו את מי אתה רוצה, את ביטון ואת פרסבורגר. זה כאילו בדיחה. תכף. סימן שזה נכון. ורפול לא יזכה להגיד לי את זה. אז קרא לי יוסקה גבע, אלוף פיקוד מרכז, ואמר לי, תראה, אנחנו צריכים להתחשב ברפול, והתחיל להגיד לי ככה מסביב. אתה שומע את זה מיוסקי גבע, אני מבין את ה... אני אומר ליוסקי גבע, תקשיב, אל תמשיך, אני מחר בבוקר, בבסיס קליטה ומיון, משתחרר מהצבא. ויצאתי. נסעתי לגדוד, אמרתי, לא שמעתי את כל הזה. הוא אומר, אבל ככה, ככה, אתה יודע, תמיד ככה, אז מפצים, שום דבר. אמרתי, על דבר כזה, ובטח לא מרפול, שאני חילצתי אותו מכל מיני... טוב, אני נוסע לבית ליד, אומרים לי, תקשיב, כעת הודיעו לנו, שאתה כעת נוסע למטה הכללי, הרמטכ"ל מחכה לך, יצחק רבין. יצחק רבין, אומר לי יצחק רבין, תראה, גייסנו את כל הצבא כדי ללמד את כל הצבא, ורפול, כדרכו, לא התכוונו לעשות לו שום דבר, אבל התכוונתי בהחלט לשים אותו במקומו. אתה לא משתחרר ולא עוזב את הגדוד ושום דבר לא משתנה, ורפול יחזור למקומו הטבעי. ככה אמר לי רבין. באתי הביתה, כעבור כמה זמן הגיע רפול, מתנצל, אמרתי רפול, אל תתנצל, אני לא מתעסק עם זה. אני לא מתעסק עם זה. הוא הסביר לך למה? מה הסתתר מאחורי? אני יודע למה. למה? כפול, כי הוא הושפל שם על ידי רבין. נו, אז מה? בסדר, זה רפול. נו, זה מה ששאלת. אז אני אומר לך שזה רפול, ואני אגיד לך גם ההפך. היות והכרתי אותו, כשקיבלתי את מרשל, עשיתי לו מלכודת. מה הייתה המלכודת? אני, כשהייתי מפקד מרשל, אז היה אחרי שהייתי כבר ברמת הגולן, אחרי יום כיפור, אחרי שהשמדתי שתי דיוויזיות עיראקיות, אז בדקתי את תוכנית ההגנה של מרשל. וזה, מרשל זה הגנה, אין לי מה... ובמרשל, התוכנית היא כזו, שתי חטיבות מתגייסות פה, נוסעות לצריפין, יש שם ימחים, מצטיידים, מוסעים ללוד, לשדה התעופה, מוטסים, מונחתים בשערם, ואז נערכים להגנה. אבל המצרים יכולים עם שני גדודי הליקופטרים לתפוס את שערם. זה... עכשיו, זה הזכיר לי את הסיבוך שהיה לי בחרמון,
שנתתי גם כן, אמרתי, אמרו לי, 8200 אתה לא נוגע, זה אתה לא נוגע. אסור היה לי להיכנס למתקן שלהם. אמרתי, ככה, רפול הולך להיות רמטכ"ל, הוא עוד לא רמטכ"ל, אני אעשה לו מלכודת. ביקשתי, היה לי, בירו היה לפניי, הביא את גברוש מבית אלפא לסלול את הדרך. אני שמתי עליו יד, אמרתי, גברוש, אנחנו בונים מערך ביצורים לכולם, 8200, כולם לוחמים, לא מעניין אותי השטויות של, של המודיעין. אמרתי, אני מבקש חומרי ביצור, להוציא מהימה חומרי ביצורים, כדי לבנות ככה וככה, אמרו לא מאושר. אמרתי להוציא מהימ"ח, בלי רשות. תקשיב, בלי רשות. אמרתי, 8200, הרוב בנות שם בשערם, מוישי נתנזון, תאמן אותם. הקים 5 מחלקות של 81. תדע איזה קצב יש זה? לא שאמרתי, אמרו לי הרבה, אמרתי, לא שאל אף אחד. מוישה נתנזון אימן את הבנות בהפעלת 81. 8200 חיילים לעמדות, כל אנשי המפקדה לעמדות. ובניתי מערך הגנה שהתפיסה שלו הייתה על כל האנשים שאסור לי. עכשיו ביקשתי תחמושת, אמרו לי, לא מאושר. אמרתי להוציא מהימ"ח. זה כבר הרגיז אותי, זה הרגיז אותי בגלל שידעתי שבצפון גם היה אותו דבר, והם נדפקו, אז מה? בקיצור, על זה אני אספר לך בסיפור אחר. אבל פה, מדברים על רפול עכשיו. אמרתי, יבוא רפול, נעשה לו מלכודת. ונראה מה הוא יגיד. נראה אותו מה הוא יגיד. את הטנקים, פלוגת טנקים, והתוכנית הייתה שברגע שהם יורדים, אין להם הרבה אפשרויות, יש שם בין שערים להרים, יש משטח, שם הם ירדו. עד לשם הצבתי את המרגמות ואת המערך הגנה שהיה סביב זה, וכל יום כולם יצאו לעבודה, הרי אין לי פועלים. לא מעניין אותי 8200, 8 ותחת. כולם עבדו בביצורים. וגברוש פיקח עליהם. וכל הציוד בלי רשות. וכל התחמושת שמתאמנים בלי רשות. אמרתי, יבוא רפול, נראה מה הוא יגיד. והוא בא. והוא הגיע. דבר ראשון אמרתי לו, תן לדוד תת אלוף. דוד הרי הקים את הזה, הוא לא נתן לו. הוא אמר לי, אל תתערב, זה לא עניינך, ולא נתן לו. בסוף, אהוד ברק נתן לו, אבל לא חשוב, רפול לא נתן לו. הוא כקצחר, הוא היה אז קצחר דודי? דודי, כן. היה צריך, הוא היה קצחר, כבר לא? הוא לא היה אז הוא כבר לא היה. אז הוא כבר היה משוחרר, הקים את יחידת המילואים הזו של ה... לא חשוב. עכשיו, אני הכרתי את רפול, יותר טוב ממה שהכיר את עצמו. ורפול בא, טוב, נו, אמרתי, רפול, תקשיב. פה מתייבשים בקלות. אתם מגיעים אליי למשרד, שותים את כל הקומקומים, ואחרי זה נתחיל את הביקור, כי אחרת תתייבשו. כל האלופים היו שם, תתייבשו. טוב, אין ברירה, אף אחד לא יגיד לרפול שהוא צמא. אז רפול אומר, אני לא צמא, והולך לשירותים. אני עושה לגברוש ככה, כמו שעשיתי לשמואל אומני, אז גברוש עושה לי ככה. רפול יוצא, גברוש אומר לו שתית. גברוש היה מפה שלו בפלמ"ח. אז רפול אומר, איך אתה יודע? הוא אומר, הצצתי לך. אז רפול אומר, אוקיי, מחליטים, מתחילים. תוקפים אותך, מה אתה עושה? הרי ידעתי שזה מה שהוא ישאל, וזה מה שהתבקש באמת, והוא צדק בתחום הזה.
אומר, תוקפים אותך, מה אתה עושה? אני אומר לו, הנה זה קצין אגם, גדעון מסעד. אני אומר לו להפעיל את הסירנה. אז הוא אומר, תגיד לו. גדעון מסעד מפעיל את הסירנה, כולם רצים לעמדות, הבנות למרגמות. כל המערך זה, אמרתי, בואו נעבור למערך, לעמדה, למוצב הקדמי, ונמשיך. אנחנו במוצב הקדמי, ואני אומר לנתן זון, שמפעיל את המרגמות, תראה, אני אשאל את רפול, מאיפה תוקפים אותי? אין הרבה אפשרויות, הוא יעשה לי ככה, כשהוא יעשה ככה, בשבילך זה מילת הפעלה. ואז כל המרגמות יורות, 91 פצצות למחסות את השטח. אתה יודע מה זה 91 פצצות מרגמות, טה-טה-טה-טה-טה. וזה בבת אחת, כי זה כמה מחלקות. כולם בהלם. רפול שואל אותי, מאיפה יש לך את כל הכוח הזה? אמרתי לו, בוא תראה. תראה מה הראיתי לו. הנה הבנות בעמדה, כן. והנה רפול ואני וכל הפמליה פה. יפה, כן, כן. ואז, חכה. אני רוצה להראות לו, אני רוצה להראות לו, הנה. כן. זה, חכה, זה עוד כלום. כן. הנה, הוא הביא אפילו את עוזר ויצמן להראות לו. כן. והוא היה בהלם. הוא שאל אותי, מי זה כל הבנות האלה? אמרתי לו, 8200, אלה שאסור להפעיל אותם, אלה שלא נלחמו בחרמון. מי זה כל החיילים? אמרתי, חלק מהמפקדה וחלק גם כן. הוא שואל אותי, אז מה אתה צריך עוד? לא הצלחתי להפעיל אותו. אמרתי שתאשר ביצורים שלו, שהוצאתי בלי רשות, תחמושת, כל מה שעשיתי, אני צריך אישור שלך. הוא אומר, כן, וכתב מכתב, הנה, ראית את המכתב שהוא כתב, זה הכי חשוב. מאשר בדיעבד, תראה. לא, הוא כתב מכתב, הוא שלח אליי את כל האלופים ללמוד איך מארגנים הגנה, הנה, תראה. תקרא, את המכתב שהוא כתב. אני נותן לפלג לראות. אתה תתחיל ממני תקרא. כן, כן, קרוא אי אפשר, אני רק... אתם ראויים, חייליות וחיילים ביבשה, בים ובאוויר. אתם ראויים לשמש דוגמה ומופת לכל חיילי צה"ל, ביכולת ההתארגנות ללחימה, ברמת האימונים, בכל סוגי כלי הנשק, ובמסירותכם הראויה, לשבח להגנת המרחב. שבח מיוחד לחיילות המרחב, אשר משמשות בתפקידי לחימה ובקרה, ומפגינות רמה גבוהה ורוח למופת. המשיכו בדרככם זו, והוא יום מופת למופת לעם ישראל כולו. יפה מאוד. זה אותו רפול שאמר שהוא לא רוצה את המגדים האלה. חכה, זה... בוא נעשה, אני צריך עוד... בסדר, אנחנו... יש לי עוד סיפור. בגלגל, אנחנו נבוא עוד פעם. אנחנו באים עוד פעם, עוד פעם.